מתחילים. יש עדיין קצת טיימר של כניסה בזמן שאני משדר את כל מה שצריך לשדר. מי שרוצה בינתיים להגיד מה קרה פעם קודמת. רגע, איך קראת לנחש הזה שדיברנו עליו? קונטקט אאוט אוף פליין. בפעם הקודמת, אני אתחיל ואז אילה ימשיך אותי. אז ככה, התחלנו איזשהו קרב עם מאהל של הוב גובלינים, ואז שיר החליטה שהיא מטילה עליי הייסט, אז רצתי לעשות סיבוב, ואז שיר החליטה שהיא מפסיקה להטיל עליי הייסט באמצע שום מקום. אני לא ראיתי את זה בה, ופתאום מצאתי את עצמי סתם לבדי בחושך. מה זה היה? שלושה הוב גובלינים? שלושה בגברס. לא, לבדו בחושך. תודה. שניים נטשו אותנו. רגע, רגע, אז בעצם אתה מונק פולני. הבינה בחושך לבד. כמובן שהתמודדתי בסדר גמור עם הסיטואציה, אבל בגלל ש... God gave me speed, I use speed. זהו. והקבוצה קרה לי חזרה לפני שאני פתחתי את הדלת. היי, כמה חבל שלא פתחתי את הדלת. ואז רצתי חזרה, הגעתי בערך כאילו כשהגעתי נגמר הקרב, כי ככה זה הולך איתי. ואז באיזשהו שלב גם שיר חזרה. זה היה נחמד מצדה. כן, מה שקרה במקום האחר זה הקבוצה אחרי ניסיון נחשב ש... הצליח להפחיד אבל לא מספיק את היצורים המסכנים, התחילו לטבוח בהם. שיר וחוכמתה החליטה להבריח את ה-VIP למקום אחר ולהרוג את עצמה, כמעט, עד שה-VIP סחיל. זהו, זה לא שהחליטה להרוג את עצמה, זה שהיא עברה בשער, ובתור ראשונה שעברת בשער היא חוטפת את המכה, והיא חטפה מכה מאוד חזקה, עם המון המון force damage, ודרס היסטורי. הסוג היחיד חוץ מפסייקיק שהיא לא יכולה לחסום. And all must share was history do well. אז לאחר שחזרנו לקרב, באמצעות Spirit Guardians, כדור חשיכה וכמה כדורי אש חסרי מזל ומעגל של קור שלטובתו הוא קרב עוקץ הנחמד שלנו, הצלחנו לנקות את המקום, למצוא גובלין בוכה, ו... איבדנו את הבוס של הבחורים האלה. בעקבות זו חזרנו לקומה התחתונה לנוח וליהנות במקלחת חמה ונעימה ובסאונות לפני שהלכנו לישון, ושם עצרנו. רק ששיר מתעוררת לבד במקום הזה. אפשר שתי שורות לפני שזה? מאוד הייתי שמח, this looks nice. ואני מזהה מאיפה זה. אוקיי, מאיפה זה? תגיד לי. אני חושב שזה דיאבלו. אני חושב שלא. מאוד מוכר, אמרתי לי שזה, אני גם אמרתי שזה מאוד מוכר לי. שנייה, אז... אוקיי, על כל פנים. רול 20 עושה לי בעיות, אני רגע מאתחיל אותו. כן, דבר. על כל פנים, אני מאוד הייתי רוצה... בשנייה שבה אני מדבר רגע לבד עם, האמת שהוא, אולי הייתה לנו בטלפתיה, עם בני, להגיד לו בשיא השקט, אתה בסופו של דבר מדווח אליי, אבל לעכשיו אני רוצה אותך fully integrated undercover עם הגובלינים וההוב גובלינים פה, אנחנו רוצים לעשות להם טוב, אז תעשה כמיטב יכולתך לעזור להם. זהו. זה גם קרה פעם קודמת. יופי, מצוין. אל תגידו לי דן שאמרתי את זה. אוקיי, שיר מתעוררת, הולכים משם בתוך הכיפה, כולם יודעים שזה נורא נורא צפוף, בחיים שלכם לא הכנסתם כל כך הרבה אנשים בתוך כיפה אחת, זה כנראה מעבר למה שהיא מסוגלת לתמוך. אפשר להגדיל אותה עם הפורטבול הול. זה כן, אבל זה יהיה מוזר כמה אנשים יצטרכו לישון בעמידה. אז היא מתעוררת לבד באיזושהי בימה מרחפת באמצע שום מקום, מעל האש הגדולה פשוט קם איזשהו ענק, מצביע עליה עם גלייב עצום ואומר לה, אמרתי לך שעוד לא סיימנו.
גלגל נשלב. אנשים יכולים לישון על כוחות? זה לא מאוד נוח, אבל זה אפשר. רגע. תראה, יש לי שאלה חשובה, כשאני מגלגל אינישטיב, אתם רואים את השמות שלהם באינישטיב אורדר? ואני די בטוח שלא. שלא. לא תמיד. לא תמיד. כן, לפעמים לא. מה זה אומר? אם הוא בשכבה של הפלייאז, אנחנו רואים אותו? לא, כשאתם רואים מישהו בטרן אורדר, אתם רואים את השם שלו גם? זה איך הוא מוגדר, איך הדף דמות מוגדרת. לפעמים כן, לפעמים לא. זאת אומרת, אתם רואים פשוט... מה? אני לא רואה טרנור, אני לא רואה אותו בטרה אונדר לדוגמה עכשיו. לא, עדיין לא שמתי אותו. טוב, אני מקווה... פשוט תיכנס לדף, או שתשים, תלחץ עליו ותעשה כאילו קוף 20 ותמלא ידנית. ואז אם אתה לא רוצה לחשוף את השם. כן, זה כנראה הרעיון הכי טוב. בוא נראה אותו, תן לי גלגולים, תן לי את כל הגלגולים ל-GM. אני רואה כתוב ג'יינט. כן, זה מה שזאת הכוונה. האינישטיב שלו היא 2. אוקיי? אז הוא ב-6. אני הולך להביא עוד פופקורן. כן. יואו, בא לי גם. סבבה, אז אני מניח שלשיר יש את הלחשים ואת הציוד שלה כאילו? כן, כמה עם כל הדברים שלה fully rested. לא, עם חזייה, תחתונים וזהו. היא אומרת לו, אולי כדאי שנדבר במקום, תשלח את הלחש בבקשה לצ'אט, הנה. אוקיי. מה את אומרת? אולי כדאי שנדבר במקום שתקומי מחרב ככה אליי? פרלי. זה wisdom save. מה DC? 16. כן, 16. הוא פשוט ככה, את רואה שזה ככה, הוא קצת נאבק בלחש, אז זה ככה מתנער. לא רצית לדבר פעם הקודמת. והיא מחליטה לעלות 30 פיט למעלה באוויר על המטטה שלה. אוקיי. זהו. אוקיי. הוא... כן, הוא פשוט מופיע מול שיר באוויר ו... מרביץ לה, כן, 4 פעמים עם הגלייב שלו. מה ה-AC תזכיר לי? 20. אז... איפה זה? מגלגל בסוד? כן. 20, אז אוקיי, כולם היו 20 חוץ מאחד. שילד? אוקיי, אז 25 אני מניח. אז אתה רואה אותו פשוט מופיע מולך, שינק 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 שינק, פשוט עצר אותו מיד עם המגן, ואז הוא נוחת לרצפה ונגלגל לו קצת נזק על זה. כאילו אם היה לה ריאקשן הייתה מנסה לעשות פדרפול ולהמשיך לדבר, אבל הוא לא רוצה. אוקיי, תור שיר. אתה בטוח שאתה לא רוצה לדבר? אתה יודע מה? יש הגבלת גובה פה? לא שאת רואה. היא עולה ל-60 פיט. אבל ברגע שהיא מנסה לעלות עוד מטר אחד יותר, היא נתקעת באיזושהי תקרה בלתי נראית. פחות או יותר בגובה של החומות פה. אז היא תקועה ב-30 אתה אומר. כן. אוקיי, סבבה. אז היא לא זזה, אומרת... טוב, נו. והיא משתמשת בשתי סורסרי פוינט כדי להטיל על עצמה דארקנס, ובשלוש סורסרי פוינט כדי לזמן את אחד מהכלבים שלה, ואומרת, נימו, תפוס אותו!
לגלגל אלימו אינישטיב, רק נוודא שהוא מסומן. לא, בסדר, הוא פשוט יהיה אחריך. אבל גלגלתי. כן, והיא נמצאת בדארקנס, אני אעשה לה אורה. אם אתה יכול, אתה רוצה טיימר של 100 תורות אתה מוזמן. בסדר. אני השתמשתי בזה של ה... של ה... של ה... זה. אני שולח שנייה את הפיצ'ר. זה של הזה. בזה של הזה. כן, את הזה של הזה. Eyes of Darkness. אוקיי. לפני שאת ככה מצליחה לחשוב לכיוון של נימו מה את רוצה שהוא יעשה, הוא פשוט עם הגלייב שלו מסובב אותו ככה לכיוונך וסופה של קרח שאתה לכיוונך. אוקיי. זה קונסטיטושן סייב. קונסטיטושן? זה כישלון, זה 37 קול דמג'. לא, זה לא 37 קול דמג'. אלא? חצי. אוקיי. אין לי כוח לחשוב, זה... 18 קול דמג'. אוקיי. קונסטיטושן סייב בשביל הלחש. ואין דארקנס. אין דארקנס. אין דארקנס. תור נימו אני מניח. כן, נימו יעשה את כל מה שהוא מסוגל לעשות. 20 פוגע? 20 פוגע. אז DC 13 strength. DC 13 strength. הוא מצליח. פשוט נימו קופץ עליו, נושך, ואת רואה שהכלב מושך דם, אבל הוא לא מתייחס לזה כמעט. אוקיי, אני מניח שתור הג'יינט, לא? כן. לא, לפני, רק לפני שמגיע תורו. זה היה תורי לפני, לא? כן. פחות או יותר, אחרי שנימו נושך, הוא פשוט מכה בו עם הגלייב מאחורה. זה 22 to hit. אז כמה נזק? 25. 25, אוקיי. סבבה. ו... כן. אוקיי. וברגע שהוא מעיף ממנו את נמו, את רואה שחלק מהפצעים מתמלאים מחדש. והוא שוב פשוט ייעלם בענן כסוף, מופיע מולך וממשיך עוד להרביץ. 20 to hit. אחרי ה-call of cold הוא עשה את זה כאילו ב... כ-legendary action. כ-legendary action, 20 to hit. אז 20 ה-AC. אז שניים פוגעים. אתה רוצה לעשות שילד? אני יכול באמת? היה תורי? לא, אתה לא יכול, עשית ריאקשן. לא, רגע, אז אולי את ההגנה מהקול אוף קולד לא הייתי יכול בכלל לעשות, כי... מתי נגיע באמת? יכול להיות שהשילד עדיין... לא, האבזורב אלמנטס קיים, זה היה בסוף סוף תור שיר. בסוף תור שיר, אוקיי. אז יש פגיעה אחת עם 29, פגיעה אחת עם 21, סך הכל 38 סלאשינג דמג'. 38, הפגיעה השנייה כמה היה? 21. 21, כלומר זה DC 26 של קריזמה סייב. מה? על מה? למה אני לא יודע אם שמת לב, אבל אתה נלחם בפוגלט. פוגלט מ-The Witcher. אני לא חושב שאני מכיר. ערן, אני אסביר לך את זה בצורה מאוד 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 פשוטה. יש את הפיצ'ר הזה שנקרא Strength of the Grave. נכון, אוקיי. אז המכה הראשונה הורידה 21, ואז המכה השנייה הורידה עוד... אוקיי, המכה השנייה הורידה 17, אם זה אפשר לתמה הדמג' אז בוא נראה. המכה השנייה הורידה 21, המכה השנייה הורידה 17, אז שיר בחיים. לא, שיר לא בחיים. לא בחיים. אז פחות או... שתי מכות מצליחה לחסום, שתי מכות נוספות פוגעות בה, והיא פשוט ככה נופלת, הדבר האחרון שהריאה שלה משחירה, ו... ערן. כן. רגע, אם שנייה, עכשיו שנייה. ברגע זה ממש אתה עוצר, מה רגע. שהצופים שלך מסיקים זה שאילם דיבר איתך
שהוא רוצה להחליף דמות. שיר, הראייה שלה משחירה והיא נופלת לאדמה, אבל לא פוגעת בה, רק היא פוגעת באדמת המקלחות ומתעוררת, ואילם תגלגל 1 קוף 10. שמונה. עכשיו בסוג של אמצע הלילה, לא נעלם לי הטענות, קצת קשה לדעת כי בתוך המבוך, אבל לפי, אני חושב שבאמת לפי אברוס מתיק לחשים, אפשר לדעת שכבר לקראת בוקר. האם סביר להניח שצל כבר אסף במהלך הלילה את כל הלוט? שנייה, כשאברוס מתחיל לעשות לעבוד על החשים, אני אצא לאסוף את הלוט שלו. עוד מעט ניגע בזה. שיר מתעוררת עם כל היכולות fully rested, רק עם מקסימום hit point 8 נקודות פחות. סקרול מתעורר, מסתכל על השיר, ואתה שומע את השקט של ספרנית, עושה למה הדנג'ן לא מנגן? אוקיי, במהלך הלילה סקול היה צריך להגיד משהו בסגנון סקול, אם אתה לא יכול לשמור על שקט אנחנו נוציא אותך מפה. במהלך הלילה הצל הולך חזרה לקומה השלישית. כן, אני מזכיר לכם שהשער עולה אבן חן. יש עוד דרכים להגיע לקומה השנייה, לא? אז איך אתה עושה את זה? אתה יכול ללכת לשנייה ולרדת למטה. השנייה דורשת חמישית? השנייה פשוט דורשת זרד. יש עוד, לא, זרד זה מהיער, מכאן יש את הרסט. יש את הרסט, כן. יש לנו מלא חלקי שריון של דראוגרים ששחטנו. רגע, תיאורטית יש גם דרך לעשות את זה בלי שערים, נכון? זה דורש ללכת דרך הווילו ווד, ללכת על המים דרך קומה 4, ואז עלות לקומה 3. ולהגיד שלום למיסטר אבוליף. כן. בדרך. בדרגה הבאה אני ארוץ על המים, אין בעיה. ולעכשיו אני תוהה האם באמת שווה שאני לבדי אעבור את... אתנסה בחוויות שיר ושערים. שירים ושערים. אתה יכול לנהל את סקרול לשאול אותו את דעתו בנושא? כן. אני אנער את סקרול, ואני אשאל האם בא למישהו להשאיר עליי יצור שירפא אותי. סקרול מחצי רדום, מסתכל עליך, עושה לך בלז, וחוזר לישון. כן, השאר לקומה 2 מקומה 6 דורש פשוט מתכת כלשהי. יאללה. ואז כל מה שנוגע כשזה מופעל, אז החפץ מתכת פשוט מתפורר לחלודה ונעלם. אתה רוצה פליי? תעבור אופי על הספוך כדי לעזור לך? כמה זמן מחזיק פליי? 10 דקות. אתה רוצה להיות מהיר? כן, יש מצב, כן, הייסט ופליי אומר שאני עושה את כל הזה, אני עושה את כל הריצת מים ועושה את הכל לבד. אתה עושה את זה הרבה יותר מהר, כי פליי מהר. רגע, אל תשכחו שהנחשים רובנו מתחדשים בבוקר. אוקיי, יש לי פליי והייסט, אני יכול לעשות את כל הדרך הזו בלי שערים. אתה 120 פיט תנועה עכשיו עם פליי והייסט. אז אתה מנסה לרוץ דרך זה. יפ. לעוף. לעוף לרוץ. 120 פיט תנועה, כי הפליי זה 60 והייסט מכפיל. זה עושה אותי רק קצת יותר מהר, אתה מבין? רק קצת. שנייה.
דרך איפה אתה עובר דרך המערות? פשוט דרך הנהר בלבד עד שאתה מגיע לכניסה? כן. או שאתה עובר דרך המערות שראינו שאין שם מערות. אין צורך, אין צורך. שאלה לי לכם. אני באמת חייב, אני מצטער. אלון, אתה מטיל טלפתי קונקשן? לפני, כן. לפני שהוא הולך? כן. אוקיי, כי בעצם אתה... אני לא יודע כמה זמן הוא זה. כן, היא אומרת... ואתה שומע בראש שלך, צל, אני כבר לא מרגישה כל כך יפה, ספר לי סיפורים שאתה רץ. למרות שאני כן מרגישה כמו עצמי. כן, הנקודה היא, אם אתה קושר את החבובה בטלפתיק זה, סקרול ישן. לא, לא, אני לא קושר, קשור את סקרול. הוא כנראה... כן. קשור את מי שער. רגע, אתה באת אצל זה? אצל צל עכשיו? לא, היא חזרה לסקרול. אז שיר תוריד את הטבעת לסקרול ותבקש מאברוס להטיל שם פיינד פמיליה. אם הוא יכול. תטיל את זה בעשר דקות פשוט, בסקרולות אחד. וכשאתה פשוט טס דרך קומה 4, וכשאתה עולה במנהרה לקומה 3, אתה רואה את הדבר הזה. אני מניח שהוא מספר לכולם, אז אולי תראה לכולם. אין בעיה עקרונית לעשות את זה. הוא פשוט עומד פה בכניסה. אני מתעלם ממנו, עושה בלינק רחוק ממנו וממשיך הלאה, זוכר שהוא היה שם. אפשר לראות תמונה שלו? הוא לא רואה מספיק טוב. כזה. האם צל מספר לנו? זה, סבבה. כן, אני מספר לאורך הדרך. אז תתאר לנו תיאור פיזי של היצור שאתה רואה חוסם אותו. אוקיי, אחד הסרטנים של אבוליף מנסה לחסום את הדרך. הוא לא יכול לחסום לי את הדרך, אבל הוא מנסה. ואני עושה בלינק מספיק רחוק וממשיך לרוץ. אוקיי, תמשיך לרוץ. אבוליף רוצה ללכת מכות. כן. אני רוצה לאסוף את הלוט שלי, אחרי זה אנחנו כנראה נפנה את המלך ואז נטפל באבוליף. אתה בקומה 3, תרוץ. אני לא זוכר בעל פה איך נראית קומה 3 בעבר הבא. אבל פחות כלפי מעלה. כלומר, ללכת לפה? לזה אתה מתכוון? כן, זה באופן, כיוון כללי צפונה. פלינק! אני אמשיך לי. ואמשיך לי. שיר אומרת, אני די בטוחה שמהכניסה הזה באזור צפון מזרח המחנה שלהם. די בטוחה. לא זוכר עד כדי כך את הקומה הזאת, בוא נראה. צריך להזיז כל כמה זמן את הזה. דיגי דיגי דום. וואי, זה ממש מציק את הפתלויות האלה. אוקיי, לא רואה שום דבר נוסף כרגע. ערן, did we unlock fast travel? What do you mean? לא יודע, פשוט להגיד טוב יאללה אני מגיע לשם ואז פוף אפשר. כן, רק שזה לא פשוט כל כך. זה לא פשוט כל כך כי אני צריך כל הזמן להזיז את המסך. סקרול? אוקיי, אני מזהה את המקום הזה. דרך אגב, לא משנה, אתה באת לא אצלך. אוקיי, עכשיו הגעתי. לא? כן. הלא הגעתי? למחנה. יש פה זה. לא אמור להיות פה. איך קוראים לזה? בגבר, הוא נעלם. חבר'ה, הוא נעלם. פשוט נעלם. הוא עשה טלפון. הוא ראה אותך והחליט להתעדות. כן. ממשיך בפול ספיד הד. מיינד פלייר, שלום. אני אכנס לחדר, האם יש פה משהו? וואו, אוקיי. נכנס לחדר. כן, אני לוט פיסקום. המקום הזה נראה, אתם בואו נראה, נשלוף את הנתונים של קומה 3. אני חושב שיש שם דברים מעניינים. שנייה, חכה רגע. אני חושב שכן יש פה דברים מעניינים. 21G. כן, אתה נכנס פה, אתם כבר מכירים את החדר הזה, הוא נראה הרבה יותר טוב מכל חדר אחר פה במאחז, בעיקר כי מישהו טרח לרהט אותו כמו שצריך.
אבל כשאתה מסתכל מסביב, אתה קצת בוחן את הנושא הזה, אתה מבין שהבן אדם שהיה פה ארז במהרה את המינימום שהוא צריך והסתלג מפה. יש פה כמה, השח הפוך על הרצפה, השולחן מבולגן, רואים שהרבה דברים פה פשוט נמשכו מהמקומות שלהם. A high perception as mine. אני מוצא פה פתחים סודיים, כספות, משהו מעניין ש worth looting? כן, אתה מוצא שמאחורי אחד הארונות, זאת אומרת עמוק באחד הארונות, מישהו הסתיר תיבת כסף קטנה. I shall see if it's ממולכד and if not, I shall take it. לא נראה שזה ממולכד. אתה פשוט לקח את הקופסה איך שהיא? כן. אוקיי. אני אפתח אותה אחר כך. שיר, תעזרי לי בבקשה... מה? אחור אותי. תרשום בבקשה זמנית בחור, קופסה מחדר, ערן תן לי חדר. 21G, קומה 3. 21. אוקיי. אני... גם בסרון רום, האם יש פה משהו worth remembering? לא, גם פה נראה שניקו. בסדר גמור, ואני הגעתי ללוטינג סטיישן. ואתה רואה פה עוד אחד מהצורים האלה. מה זה הטבח הזה? אתה רואה פה עוד אחד מהצורים האלו, והוא מנשנש את אחד הגופות. אוקיי. אני הולך לעשות את הדבר הבא, אני הולך להטיל סטלף. אוקיי, ואז אני אתחיל לעשות לוטינג לגופות, אבל לשים לב אליו, ואם הוא מתקדם עליי, אז אני אדע לעשות בלינק אווי וכאלה. גלגל סטלס. יואל, ראית מה שאלתי בצ'אט? היי, מגרידי בסטרד. סרטי. לא נראה שהוא שם לב אליך. I loot everything including him. אתה יודע שאין, אתה יודע שאתם, אם אתה תתקרב לפתח של החדר, הוא ישים לב אליך. למה? אני מרחף, אני בצל, אני בחושך. אתה מרחף ובצל ובחושך. יש לו עדיין דארק ויז'ן, ואם תתקרב יותר מדי, הוא ישים לב אליך. אז אני עושה את זה בכל העיקולים הכי מעניינים שיש. לא, למען אמת? למען אמת? גלגל לי 3×10. זה נשמע כמו נזק. זה יכול להיות או נזק או לוץ. אחד! אין מצב! זה 1D10. ביקשתי 3×10. זה טיפה לא הייתי מצליח על 1. פשוט תכנס על הקובייה מצד שמאל למעלה ותכנס על 3×10. ככה. 3D10. אני מאמין בגישה הזאת. בבקשה. 17. העניין הוא? והנה, 1 יצא. אני לא רוצה את התוצאה, אני רוצה את התוצאות האינדיבידואליות, אני לא רוצה את הסכום. 881, אני אשים את זה. גלגל עוד קופסר. אני רוצה את התוצאה שהיא לא כפולה. אתה יודע מה שיהיה תוצאה כפולה? 4. אוקיי, בסדר. 13 קופר פיסס ועוד 6 פלטנום פיסס ועוד... רגע, למה אתה על זה? שנייה, רגע, מההתחלה. 13 copper pieces ועוד 8 silver pieces ועוד 6 platinum pieces. ואז הדבר הזה מרים את הראש ומסתכל עליך. זה עוד אחד מהסרטנים האלה. חבר'ה, צריך לטפל באבוליף. אוקיי. הוא רואה אותי. שים אותו בחור, תביא אותו אלינו. שנייה, תן לצלדבר. האם יש לי זמן to loot the rest of the bodies? גלגל אינישטיב. עידן, אתה מודע לזה שלא משנה מה הוא יעשה, הוא לא יכול להגיע למהירות שלך. אתה יכול לשדוד, לקפוץ למקום אחר, לשדוד, ועד שהוא מגיע אליך חזרה. דוד! אחד. לפחות, ערן, בוא תראה לנו לפחות שנהנה. זה לא... אוקיי, בסדר. אנחנו יושבים פה בול מסך ריק. ואם אתה יכול לסנטר אס... רגע, אני צריך ש... אני צריך ש... זה...
נו. צריך להביא לנו יכולת לראות. כן. כמה פלטינה יש אצלנו? 6. זה הכל? כן, לא אספנו פלטינה בשום שלב. הנה, אני אתן לכם בגבר. אל תזיזו את הבגבר. A dead one. רגע, אפשר למרכז? סנטרס. אל תשכחו, אסור להזיז את הבגבר. להזיז את הבגבר. ברגע שאתה קורע לנסות לחפור עוד גופה, הוא פשוט skitters wildly towards you. That sounds fun. אבל הוא לא מסוגל, זאת אומרת, הוא מסוגל להגיע עד אליך וזהו. בינתיים החבר שלו גם מגיע עד לפה, אבל זה כל מה שמסוגלים לעשות. אוי, זה פריקין מושלם! אני שמתי controlled all players. כן, אבל לא... נכון, אין לו ויז'ן, סליחה. לא מיוט, לא סנטרד, אז... איך זה? או, now we see. אוקיי, סליחה. אוקיי, אני אומר להם, guys, oh shit, I'm surrounded. Oh wait, I'm not. ואני עושה blink away. עכשיו, השאלה היא כזאת. לאן אתה עושה blink ומה אתה עושה אחרי זה? כן, זה הולך להיות כיף. אוקיי, שומע? השני רדף אחריי כאילו? כן. בסדר. אני הולך לעשות blink לכאן. שלופ. רגע, נתקע בקירות. שלופ. אוקיי? אני דואג שהוא רואה אותי, ואז אני רוצה להתרחק לכאן, ו... בואו נצמד עד לכאן. בעצם רגע, אני רוצה to loot the bodies. אוקיי, גרגל לשני קופסה. ויגיד בצורה שאתה לא מאמין בה כדי שהוא יראה תוצאות. 7 ו-5. 19 copper pieces ו-10 electrum pieces. כמה הראשון? 19 ו? 19 copper pieces, 10 electrum pieces. 10 electrum, 19, 10. אוקיי. I'm coming, bro. בלונק. אוקיי. די סקיטר לכיוונך. כן, too slow. אני אעשה בלינק לפה ואני אלך לעשות לוטינג פה. אין אפשר לקפוץ על זה. אפשר לקבל בבקשה את הלוט שלי. אין אפשר לקפוץ אותו. גלגל, אוקיי, גלגל עוד 8 קופסר. אוקיי, אני אעשה את זה כמו שאתה רוצה. כמו שאתה רוצה, בסדר גמור. 8D10 רול. אוקיי, יש לנו פה 1, יש לנו פה עוד 1, 3, 4, 5, 6. חסר לך את 7 וחסר לך את 10. סבבה. אז זה מה שאתה רוצה. אוקיי, עם זה אני יכולת להתקן בקלות. ואז אתה פשוט מסתלק משם? וכן, נראה לי שאני אתחיל להסתלק משם. אוקיי, אז אתה מסתלק משם, ואתה שומע פשוט קרקושים רצים אחריך, אבל הם לא מצליחים להשיג את הבירות שלך, במיוחד לא כשאתה אף בהיסט, ולאט לאט הקולות... רגע, לא, כאילו, תודה אלם, תודה, אבל... יכולתי איתם בלי ה... כאילו, אתה יודע, זה לא... זה הוסיף לי 15 פיט. מה? העובדה שזה פליי. טוב, בסדר, כן. בואו נראה. עכשיו... זה פליי, זה אברוס, זה פליי... עכשיו מעניין אותי... חשבתי שאתה רוצה לעבור דרך הנהר. זהו, עכשיו מעניין אותי מה השיחה שמתנהלת כשאתה חוזר. אוקיי, כשאני חוזר אני אומר להם, תקשיבו. אין לנו זמן בעיר. אנחנו צריכים את הדברים שלנו בעיר, לשים את החברים שלנו במגורים נוחים,
אולי יום אחד לקניות, אבל אחרי זה אנחנו חייבים לטפל באבולית. חייבים, חייבים. מה היה אתר שקבענו עם הקבוצה שלנו להילחם נגדו? מה, מה, מה? אני מזכיר לך שקבענו עם הקבוצה שלנו שמנקים את המבוך להילחם באבולית ביחד, אז השאלה אם אנחנו רוצים פשוט להילחם בו לבד בלעדיהם, זו התוכנית שלך? תראה, זה הולך ככה. יש לי חדשות טובות וחדשות רעות. החדשות הרעות הן שאני ראיתי בקומה 2 מהשומרים של האבוליס. החדשות הטובות הן שאני ראיתי בקומה 2 מהשומרים של האבוליס. קומה 3. כלומר שהשומרים לא היו ליד. 2 מהשומרים של האבוליס. כלומר שהשומרים לא היו שם ויהיה אפשר לקרות. דינג, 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 דינג. אוקיי, אני בפנים. טוב, אני התקנתי את המספרים. וראיתי, תקן אותי, הרבה דגים עושים סקוונג', פישמן עושים סקוונג'. אוקיי. תגידו, אני זימנתי טוקט מחדש או שעדיין לא היה לי זמן? אני חושב שלא עשית את זה. בעיקרון היה לך זמן בערב לעשות את זה, ואני די בטוח שעברת שאתה תעשה את זה לפני השאלה. וואי, אם היה לי endless haste, הייתי יכול להרוג אותם לבדי. כך בוצעתי. בוץ אוף ספיד יעזור לך. טוב, בוא נגיד שאני מזמן את אוקץ, או שעשיתי את זה בערב או עכשיו בבוקר, זה לא באמת משנה מתי. אירן, שאלה לי אליך. כמה שעות שסקרול ישן עם הטבעת אצלו על האצבע אחרי ששיר החזירה לו אותה, אחרי שהטילה את הפיינד פמיליאר באמצע הלילה? האם זה מספיק שיעשה הטונמנט או שצריך אקטיבית לשבת עליה? לא, צריך אקטיבית להיות לזה. אז השאלה, כן. השעתיים בסוף המנוחה שבו בהכרה, זה כן מספיק לו או לא? כן, כן, זה פשוט צריך להיות בהכרה ובסוג של ריכוז, זה לא צריך להיות פעולה אינטנסיבית. סבבה, אז בבוקר כשסקרול מתעורר, זאת אומרת, כשהוא מתחיל להתרגל, סקרול, שמתי לך את הנחשים, אתה צריך להתרכז מחדש בטבעת. לא הסתכלתי לך בפתקים. אמרתי, בוא נחפש את הפים אצלך של מה אתה כותב, איזה נחשים אתה שומר. אתה תמצא... כתבת לי שהיא מוצאת הייס ובשים. לא, זה בטבעת. כן, מה להטיל לתוך הטבעת? אם אתה מחפש את הפים, אתה תמצא מגילה של protection from good and evil, protection of poison, ויש לו נחשים. במגילות. בסדר, אז בכל מקרה, היא הטילה לך באמצע... אוקיי, אני צריך בוץ אוף ספיד. מה אתה צריך? כן, בוץ אוף ספיד, אתה צריך. אני צריך בוץ אוף ספיד. סקרול מגיע עם הליכת העולם המצחיקה שלו לצל, ועושה ככה עם היד, ביט ונותן לצל את ה-Firewall. את ה-Wand of Fireballs? כן, הוא יכול להשתמש בזה. לא, צריך להיות ספל קאסטר. איך אמרנו שקוראים לדבר הזה? היה לו שם. בדוק שצריך וונד אוף פיירבולס? הוא נמצא בעל הזה. זה בדוק שצריך קאסטר? כי אני חושב שדיברנו על זה בזמן. כן. אוקיי. אבל אם קיירו מתישהו מתכנן להשתמש, זה... אני לא רואה שכתוב שם בזה ששמת לנו במג'יק אייטמס פה ברול 20. אז איפה כתבנו את השם שלו? של? של ה... Requirement Atonement by a Spellcaster. כן. כן, אתה לא... למרות שהוא כן יכול להטיל לחשים, אבל זה לא באמת. כן, זה צריך Spellcaster. This is Furious Wand? כן. כן. קריסן. הקוסם שלנו זוכר, הקוסם יש מחברת. קריסן. שמה, יפה, הוואן טאון. אם מי שמוצא אותו, הוא טאון. בעיקרון, שיר, יש סלוט פנוי, השאלה. אין לי ידיים לזה, היא אומרת. זה לשרביט, זה למגן. האם אני יכול, נראה לך אני אצליח להטיל את זה עם הפה? את וורקסטר? לא, אני כאילו לספוס את השרביט בפה. וויל הולדינג, לא עם מה. זה נראה לי קצת שרק, אבל שרה נחלף. הבעיה היא שהיא תופסת בפה, אין לה תבר בל. אלון, מה היה השם של המתי שוב? אני
אבל שיר יכולה להטיל לך שם בלי ורבה, לא? שנייה, שנייה, רגע, רגע. מה היה שם? קריסן? זה שום מככה. קריסן זה משהו. קריסן... פיוריוס רונס. פיוריוס וונס, כן. כן, אוקיי, קריסן פיוריוס וונס. אז זה השם של החפץ. אוקיי, אז... היא אומרת, סקרול, אתה יכול לעשות לי בדיקה, אני מרגישה לא כל כך טוב, היה לי חלום מוזר בלילה. היה שם יצור גדול, ונלחמתי נגדו. הוא היה חזק, ואז נפלתי, והוא לא רצה לדבר. סקרול מתקדם אליה, מרים לה את הסנטר, סוגר לה את האף, וסוגר לה את הפה, לראות כמה זמן היא יכולה להפסיק בלתו. בוא נראה, מה הקונסטיטושן? פוס אחד, אז שני סיובים. שתי דקות. כן, נכון. שני סיובים. שני סיובים או שני דקות? שני סיובים, כי זה היה בהפתעה. זה המדיסים שלי. שזה די הגעני למה שעשית עכשיו. אבל איך בדיוק, מה בדיוק שיר מרגישה עם הדבר הזה? אני אגיד את זה מה שהיא מרגישה זה שהוא חתך לה עמוק בתוך הסייקי, לא בדיוק בבשר ולא בדיוק בנפש, אבל אפשר להגיד בביטחון העצמי. הוא חתך לי את המחשבה. בגלל שאף אחד לא הטיל טלפתיק, יש מוזר לסקול, אבל מפנצו של סקול זה כזה, אין מה לחתוך משם. לא, אתה גנבת לי את הפאנץ' שלי. סקול, אני אולי טיפשה, אבל אני לפחות הגיונית. I have wisdom, no intelligence. זה רק אני או שגנבו לשיר את המוג'ו שלה? פחות ככה זה מרגיש. כאילו, קצת לקחו לחלק מהמוג'ו. חבר'ה, let's get this show on the road. שיר הוציאה את הטובה ומתחילה לנשוף לתוכה. רק דבר אחד, רגע, דבר אחד. אני שולף את הקופסה של זה, שהייתה בחדר. איזה קסמים יש את זה? בחדר של האבוליף, לא האבוליף, של המיינדפלר. אני הולך to check for traps, please. You already checked, there is no traps. איזה לחשיב יש את זה? I shall open... I shall step aside so that no unwanted eyes will see it, and I shall open the box. Unwanted eyes זה כאילו שירו רק החבר'ה של הקבוצה. כאילו, אני אגש הצידה רגע. אוקיי, בואו נראה מה יהיה שם. גלגל קוף 10. אתה והקוף 10 שלך. כן, הטרשר ג'נרייטור עובד על 10, אז גגל קוף 10, נראה מה מצאת. 260 סילבר פיסס ו-40 גולד פיסס. 260 ו-40, אוקיי. נורא. אוקיי. אני גונב חצי מזה בלי שהחברים שלי רואים. אני מציג להם רק חצי מזה. אני בא להתקן את החור, אני כבר התקנתי. אני מצטער, תחצה את זה בשתיים. ואת השאר... מה? ואת השאר אני אתן למלך. והטיעון שלי פה זה, יש לנו את הרצון לשכן אתכם באחוזה שלנו, ומתוקף כך אנחנו רוצים שיהיה לכם את היכולת הכלכלית להסתדר שם ו-to thrive the place. ברגע שאתה נתן לו... ברגע שאתה נותן לו את הקופסה, הוא ככה תופס את הקופסה ואתה פשוט מפנה את הראש ללורקנה כי הוא לא... אז ככה, הוא מתרכז לרגע ואז אתה רואה את העורב שלו פשוט ככה שעמד על הכתף ועושה כזה ואז הוא אומר זה הקופסה של אולקס, לא? אתה בוגד שהשתלט לך על אנשים? כן. רגע, אולקס זה הבחור עם הזרועות? המצליף מוחות, האיליפים.
זה קורה כשכולנו ליד זה, נכון? כן, אז אומר ככה, הוא אומר, מגיע לו, ושם את זה בתוך הגלימות שלו. אבל לא מצאנו אותו, נכון? רציתי ראשית מנון אצלי. צל, יכול לבוא רגע אחד? רגע, אז אתם אומרים שאנחנו נעלה למעלה, למי מצולות. אני אומר לקיירו, אנחנו נדבר בטלפתיה או אחר כך? כן, יש לנו מקום טוב בבית מצולות, יש לנו אחוזה גדולה, אתם יכולים להקים חדש, אני פשוט מצמצם את העיניים. אולי תוכל למצוא הרבה הרפתקנים ולהכין צבא חדש ולהפעיל אותו בתור צבא שכיר מי מסולות. גלגל פרסוויישן. אני חושב שכבר עשינו את זה. קח, נו, קח גיידנס מסקול. יואל לגמרי, אומר על זה גיידנס השאלה. אני די בטוח שאתה על הזאת כבר עשינו בשכנן. אני שנייה איתכם. אתה יכול לכתוב לי, אני פשוט באמצע משהו? תכתוב לי, תכתוב. כן, תקליט, ביי. מרל, אני משתמש באינספיריישן. אוקיי. יש סיבה שאף פעם, שתמיד יש לי רק אחד. תטיל גם את הגיידנס. 25. הוא ככה מפנה את ראשה לכיוונך ותראית בגלל את העורב מתמקד בך. יש הרבה הרפתקנים במי מצולות? זה כריזמה זה, מה שזרקת. יש הרבה מאוד הרפתקנים, ויש גם הרבה מאוד חברות, ויש הרבה אנשים שמחפשים עבודה, יש הרבה אנשים שגם מתים ברחובות, כלומר יש צורך לשמור עליהם בטוחים. אתה אולי אפילו תוכל, אם תרצה להצטרף בתור מפקד של פלוגה במשמר של בי מצולות, הם יסלחו ללוחם כל כך, למפקד כל כך חזק כמוך וטוב. שחר, זה נראה כאילו אתה מקליד עלינו. אוי, נכון, זה היה בסדר, אני עם פרופישנסי בכל הקריזמה, זה גם ככה פלוס 8 כולם. כן, זה בסדר, אני אבטר על זה. נשמע כמו רעיון מעניין, ויש לכם עסק שם כדי להחזיק אותנו עד שנעמוד על הרגליים. בטח. אם אתם רוצים, אתם אפילו יכולים להיות, להפעיל אותו ולקבל חלק מהרווחים. הוא ככה, הוא ככה מסתכל על לורקנה שעומדת כבר, וככה אומרת לו, הצעה הכי טובה שיש כרגע, נתת לו בכלום, ופשוט כבר זה חוזר אליכם ואומר, אני מקבל את ההצעה. שיר אומרת חיבוק ופונה לחבק אותו ואת לורקנה ואיך אומרת יש לנו חברים חדשים. אתה רואה שככה, בגלל שהוא יושב ולורקנה עומד אז אתה מצליח לחבק פחות את הראש שלו ואת המותן שלה, אז הוא כזה, שניהם נרתעים קצת מהמחווה הזאת, אבל עושים לחמין כזה את ה... כן, אוקיי. אוקיי, אני אשמח לעשות עצירה בדרך לאסוף את שני חמורי הקסם שנותרו. השארתם אותם בחדר, נכון? לא? איפה השארתם אותם? אני רואה אחד. היה אחד נראה לי בדרך שנשאר. אני רואה רק אחד. רק אחד? כן. ששרד. יש שניים, למיטב זכרוני, אחד מהם... לא, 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 לא. שמת אחד בדרך, אחת הפעמים שעלית למעלה. עידן. כן, אחד מהם אני חושב שכבר העליתי בהם. השני כבר למעלה. אוקיי. אוקיי. אפשר לעשות על זה קצת fast forward ולהתקדם. אתם... אוקיי, אז אתם לוקחים את אזרוק ואת לורקנה ואת הקפטנים שלהם ו... כל מי שמשרתים אותם, את הגובלינים. אני אוהב איך שהגובלינים כולם כאילו נעלמים לתוך קיר. ככה היה לי הכי נוח. חברים, אני מניח שאנחנו הולכים דרך השער של החלודה? כן, בבקשה. אתה רוצה ללכת ראשונה? כן, שיר רוצה לנסות ללכת ראשונה, כי היא בטוחה שמתישהו היא לא תחטוף. אוקיי, שנייה, זה שער ב-24, והוא נמצא... שיר, אני חושב שזה לא רעיון טוב, תתני לי ללכת ראשון. והוא נמצא כאן. שיר, כל פעם שאת מגיעה את חוטפת, את נהנית מלספוג מכות? כן,
כן הייתי הרבה מאוד זמן בזירה וחטפתי הרבה, אבל אני לא בטוחה אם אני נהנית מזה. זה אביליטי, אתה זורק עליך. זה אתה זורק 1-2 ורואה אם יוצא לך משהו טוב או רע. אוקיי, כשאתם, דבר שני, כשאתם מגיעים לקומה 2, אתם רואים, מבחינת מה שאתם רואים בדרך מהשער ליציאה, אין הרבה שינוי באיך שכוח אפור הסתדר, למרות שנראה שיש פה בהחלט יותר אנשים, רק שאתם רואים שמגיעים ממסדרון ממזרח, איפה שהיו הקוביות ואיפה שעזרתם להלס לנקמה שלו, אתם רואים כמה מהם פשוט ככה מחוסים בגופ סגלגל מוזר, אבל נראים סך הכל מרוצים מעצמם. כן, מי עובר ראשון? אני גרגלו דקסטרטי. גרגלו דקסטרטי. אוקיי, אינישטיב, לא? אותו דבר, אותו דבר. זה אותו דבר. אוקיי, לקיירו זה לא אותו דבר. לא, זה סטרייט דקסטרטי. זה יהיה סטרייט דקסטרטי. אני חושב שזה אינישטיב. אני יודע, אבל אני רוצה לתת לאילם פייטינג צ'אנס. ככה, תגיד לעוקץ לשים לרגל. שיר עוברת קודם. גלגל קוף 2. הייתי אומר שאני מופתע, אבל לא. אוקיי. אז כששיר עוברת במקום, היא רואה מין פלאש מול העיניים, רונה שנראית כמו גל כפול מחובר על ידי קו, והיא מרגישה כאילו, תכלס, היא מרגישה כאילו עוברת התקף לב, ואני רוצה שתגלגל קונסטיטושן סייב. אל תגיד את זה לפני שאתה מגלגל, יא גאון. אני מסביר לך שה-DC 23 ושהיא עברה אותו שלוש פעמים. ה-DC הוא 22? אז תמיד גלגלתי סתם אחד מעל? ואני מקווה שהבנתם כבר מה זה אומר על הלסטר עצמו. זה פשוט מרגיש כאילו קשה לנשום, כאילו הלב לא עובד כל כך עד הסוף. מסוגל לתפקד כרגיל, אבל משהו לא בסדר. כמה זמן אתם מבלים למעלה? מה אתם עושים? אז איך את מרגישה, שיר? רגע, שנייה, אני שואל את שיר, איך את מרגישה? טיפה כואב הלב, אבל זה מזכיר לי את האוויר בבית. אך, שיר, שיר, שיר. כאילו, מוצאי תלמדי. איך מטפלים בזה שזה לא פועל טוב? קרבי אליי, שיר. היא מתקרבת. טוב, אני לא חושב שזה ריפא אותה, סקרול. בואו נעשה... למרות שאני לא בטוח שיש... למרות שאני לא בטוח שיש לך איזשהו קסם חזק מספיק בשביל לרפא אותה. בואו נסתכל עליך, ואתה קולט את הנחת שהוא קיבל מלדפוק על סטירה עכשיו. אני חושב שהוא ריפא את עצמו. כנראה. אתם רוצים לחפש משהו למעלה? רגע, שנייה, שאלה. המלך אזרוק כבר לא איתנו עכשיו, נכון? הוא הולך איתכם. הוא נגיע למעלה. הוא הולך איתכם, אתם מובילים אותו לאחוזה שלכם. כמה זהב אני צריך להוריד מלעבור אצל דורנן? וואו, שנייה. רגע, אבל יש את הטריק שלנו עם הבק אוף... כן, אבל זה פחות 4. כן, זה 4 נכנסים שם איכשהו בנוח. אז זה כסף. אז זה אתם ועוד 6. אנחנו ועוד 6, כלומר זה 11. נו, 11 זהב בקטנה. כן. שיר תוריד 11 זהב. אני מצביע על אחד ההוב גובלינים ואומר, לא, הוא לא נחשב, הוא הפמיליאר שלי. לא. שיר אומרת, אזרוק, אני ציפיתי, לא אזרוק, דורנן, אני ציפיתי לטיפה יותר הומור ממך. אתה יודע שאתה חושב את הפמיליאר בתור אקשן, אתה מבין את זה. זה ששיר תגלגל אינסייטס. עידן, אתה יודע שאתה יכול להעלים את הפמיליאר שלך בתור אקשן, נכון? הוא לא שם כרגע לצורך הזה, אני ניסיתי להעלים את ההופגובלין.
לא, אבל אני אומר, אם אתה אומר זה פמיליאר ואתה רוצה לשלם עליו, אז תעלים אותו. דונון מסתכל עלייך במבט חמור סבר פשוט ולא מקדיש לזה יותר מחשבה וחוזר לעבודה. אוקיי, מה עושים? אוקיי. קודם כל משקנים אותם באחוזה שלנו. אנחנו שולחים את איידר קיירו או אילם להסדיר עניינים עם עדיף אילם. עניינים עם פורס גריי. למה? טוב, עדיף קיירו. לא, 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 לא. מי שעדיף זה לשלוח כוח פצקול כי הוא איש שלהם. איזה עניינים להסדיר? כן, אבל אם הוא יצליח לקשר. להסדיר את השהות של חברינו החדשים בעיר. שלא יהיו איתם בעיות. אוקיי. אנחנו מכינים להם טאג שאומר שהם אמי שלנו עכשיו. בנוסף לכך. שנייה, אז פחות או יותר, אם אתם שוכרים לסקול לעשות את זה? אתה בטוח שסקול, אתה... שיר, את בטוחה שסקרול הוא בן אדם לדבר איתם על זה? כן, הוא עם כל הכבוד לסקרול. סקרול הוא לא בן אדם, דבר ראשון, סקרול הוא קינקו. דבר שני, הוא לא מדבר איתם על מילה נכונה. בצורה אחרת. דבר שלישי, הוא חלק מהפורס קרייב, ואני חושבת שהוא בדרגה די גבוהה שם. איך את יודעת מה הדרגה שלו? תעמיד את החברים שלך. אברוס, תטיל טלפתיה בבקשה. כן, כן. על כולנו. כן, סקרול, סקרול, איזה דרגה אתה? מבחינת... אל טוב. כן, אל טוב. שיר, שיר, את לא יכולה להגיד תאמין בחברים שלך אחרי שעשית את הדבר המפגר שאמרתי איך לא לעשות ורץ דרך הפורטל ועוד פעם פגעת בעצמך, כן? טלפתיה לקיירו, קיירו לא נתתי להם את כל הזהב, אל תדאג, הכל בסדר. אוקיי, אז סקרול ניגש לשם. רגע, אני יכול להחזיר לך תשובה? כמובן. זה מסאג' אז אני אומר, אוקיי, אז אני אומר, זה לא היה החלטה שלך לעשות. Well, technically, I did find the gold without you guys risking my own neck for it. אז אני לא... אחרי, זה בטלפתיה, למה אתה יכול לדבר? כולנו בקשר הטלפתי, אנחנו כולנו חלק מהשיחה הזאת. אוקיי, אז אני פשוט אומר, כן, אחרי שאתה נטשת אותנו בקרב, וגם אם אתה זה שהשגת את זה, אנחנו עדיין קבוצה. אם אני עכשיו הייתי אוסף יהלום, אתם הייתם אומרים זה יהלום של הקבוצה, נכון? כי אני רואה אותו כשהוא בלתי נראה, אני יודע שהוא עשה את הכתר וכל מיני דברים, הוא אלה, אני חושב לזה לא לגמרי את הכתר. הכתר הגיע אחר כך לבור. הכתר, אני הייתי אומר לכולכם, קודם כל אני הייתי אומר לכולכם שיש את הכתר, הוא פשוט בלתי נראה כדי שאם יש אנשים אחרים שם שהם לא יראו אותו לוקח את זה, זה מאוד מצער אותי שיש לכם כל כך מעטים עוד. אני אומר את זה, אוקיי, תזרוק. אני יכול להגיד לך, תקשיב, אני יכול להגיד לך שאני אומר את האמת, כאילו, אני לא אפילו לא צריך זה. אני אומר לך את האמת. קיירו, אני חושבת שמה שצל עשה הייתה השקעה קבוצתית בבני ברית. הוא לא... זו הייתה חשובה לקבוצה. שיר לא יכולה לדבר אליי בטלפתיה, או שיש לה גם מסאג'. כולם, זה לא בעצם. לנו בטלפתיה. לא, אני לא בטלפתיה. אני לא שאלנו אותך. זהו, פעם לא שאלו אותך, פעם פשוט קלו אותך. אני אומר לכם, פעם הבאה אגב שאתם מטילים עליי טלפתיה בלי רשותי, אני לא צריך... רגע, קיירו, הטיעון שלי ללמה זה נכון להטיל את הטלפתיה זה כי אנחנו בעיר, וכשאנחנו בעיר אנחנו רוצים ללכת לעשות קניות, ואנחנו לא רוצים לקנות יותר. תראו, אולי יותר, רגע, רגע, רגע. אוקיי, למען האמת, למען האמת, למען האמת, הלחש דורש 8 willing creatures. אז אם הוא לא willing, אם הוא לא willing, אז זה לא עובד עליו. רגע, תן לי רק להשלים את הטיעון. קיירו, כשאתה הולך עכשיו לקנות, ואתה אומר, שיט, לא הצלחתי. אתה לא רוצה שמישהו אחר בקבוצה, כן, פיק אפ את הסלאק? נראה לי שכשאנחנו בעיר ועושים קניות, עדיף שיהיה לנו את היכולת. למען האמת, כשזה מגיע לרכישת קפצי קסם, אז כל אחד יוצא בתחילת היום לחפש משהו, ואתם לא יודעים באמת מה התוצאות עד סוף היום כשכולם חוזרים. אז בסוף היום הולכים לקנות ביחד בישיבה,
אפשר יהיה ערן? או שכל אחד צריך לבחור לבד לפני שאתה חוזר? אתם יכולים לפני שאתם יוצאים להחליט מי הולך להביא מה, אבל... לא, אבל בוא נגיד... אבל התהליך לוקח... התהליך לוקח יום, אתם לא יכולים לתאם אחד אחרי השני. לא, אבל השאלה, בסוף היום אנחנו יכולים לתאם מה קונים או לא? כן. אז אנחנו לא חייבים את הטלפתיק בונד. זאת אומרת, אתם מוצאים את החפץ קסם, זה לוקח כל היום, ואז אתם יכולים להחליט אם אתם רוצים אותו או לא. אוקיי, אז בואו נלך על זה. אני מאוד הייתי שמח ל-Ring of Spell Storing. אני הייתי שמח לעוד מישהו שיעזור לי למצוא אותו. דרך אגב, עדכנתי את המסמך עם החפצים מ-Descent to Avernus ו-Rising from the Last War, אם אתם רוצים להסתכל על זה שוב. אוקיי, יש את החפצים שם. רגע, אני רוצה אילם, יש את הפיק ואת השילד. את הפיק ואת השילד. אתה לא רוצה את השילד? אני עוד מתלבט על השילד, לדעתי נקבל מחיר לא רע עליו, פשוט. אם זו הייתה הגרסה המקוללת, אז הייתי משתמש. לא משנה, תבדוק מה המחיר שלו, יכול להיות שהכסף שלו שם. אני אבדוק. אוקיי, מצד שני, סקול הוא לבל 5 כרגע, בגרופ. שאלת איזה, מה הרפיוטיישן שלו בפונקשן? הוא אמור להיות 5 כבר. הרפיוטיישן שלו אמור להיות נחב רנק 2. למה רנק 2? כי יש 4 וזה לפי הטיר. לא, אבל זה מה שהיה בעונה 9, אנחנו עדיין בעונה 8 הוא יצא. שאלה אם זה יתאפס לו? כי הוא כן שיחק את הדמות הזו במלא דברים של הפאקשן. הוא עשה את ההייס. כן. אבל הרינאון נשאר אותו דבר. למה שהרינאון קשור לאקספיריאנס? ללבלים, לא ל... כן, זה קשור לטיר. אז אתה נחשב אדפט, זאת אומרת, אתה יותר טוב מהבן אדם הממוצע, אבל עדיין לא טופ טיר. יש לך עמדה של כבוד באזור. אוקיי. כאילו אם אנחנו רוצים, אני יכול במהלך היום לעשות סנדינג. באיזה זה, כאילו, לעזור לתאם בין... זהו, לא באמת צריך. זה עניין של מכניקה, לא עניין של... כן. לא באמת צריך, כי ערן אמר שאנחנו בסוף היום יכולים להיפגש, לעשות ישיבה מה קונים וללכת לקנות מהמוכר, לפני שנעלם החפץ. כל יתחיל ללכת למגדל, לסדר את מה שרוצים. אוקיי, אז מה שאומרים לך שם זה שאין שום בעיה. זאת אומרת, ישלחו, מכיוון שהם לא נכנסו בשערים רגילים ולא עברו את התהליך הרגיל, אז ישלחו מישהו להעביר אותם תהליך של הכניסה לעיר, וכל עוד הם משלמים את המס של מס תושב, אז לא צריך להיות שום בעיה. תשאל אותם מה המס, עושה טובה שכבר נשלם, אנחנו נביא להם כאילו מתנה, יש לו כסף לזה. אנחנו לוקחים אותם לתור אנשים שלנו. זה לא רשום בשום מקום. זה כתוב באנצ'רידיון. בוא נראה. דרך אגב, ערן, אני רוצה מחיר של Adamant Weapon בתוך הרשימה שלך, רק של ארמור. נכון. אז זה אותו מחיר? זה, שנייה, המס הוא... שני דרקונים לבית לחודש. בסדר, הם חיים תחת הבית שלנו. כן, הבית שלנו, הם גרים אצלנו. כן, זה תחת המס הוא על מי שתושב בעיר. סבבה. אז זה לא משנה לנו. אז אחרי זה סקול ילך למשפחה שלו, כי יש לו משפחה בעיר. מורחבת. יקבל הזמנה לכולם ויזמין את כולם לארוחת ערב. פחה של מה שפינגווין מזמינים אתכם לארוחת ערב. מה שקיירו אומר, מכיוון שנראה שאתם לא בדיוק עושים
מכיוון שנראה שאתם לא ביוק עושים החלטות קבוצתיות, אני אנהל את העניינים שלי לבד. סבבה, אז זה החלק הקבוצתי שלך, היא מוציאה לך חמש קופר. אתה מוכן, כשתוכל, תהיה מוכן לתקשר עם כולנו, תוכל לקבל טיפה יותר. שיר, אני מגיע לי את החלק שלי בדיוק כמו של כולם. לא אם אתה לא רוצה להיות חלק מהקבוצה. אני לא אמרתי שאני לא רוצה להיות חלק מהקבוצה, אם כי זה מתחיל להרגיש ככה, אני פשוט אמרתי שאני אנהל את העניינים שלי כשאנחנו בעיר, ואתם תעשו את העניינים שלכם. אני מפגש, זה שאנחנו קבוצה, לא מה שאתם חייבים לעשות הכל ביחד, כמו שאתם הוכחתם. עשינו ביחד, אני לקחתי את המשימה שלי, צא לקח את המשימה שלו, סקרול עשה את המשימה שלו, אבור עשה את המשימה שלו, וגם אתה עשית את המשימה שלך בקרב. אני לא מדבר איתך על קרב, אני מדבר איתך על החלטת ביצוע החלטות, כמו לתת חצי מהכסף שלנו. על מה אתה מדבר עכשיו? אפשר להבין? אני מדבר על זה ש... הוא הביא לו 20 מטבעות זהב? לא, לא 20, 33 מטבעות זהב. על מה? זה מה, לא. לא, זה מה שצל הביא לאזרוק. קח מתנה בכבוד ההצטרפות 33 מטבעות זהב. אז אני לא אכפת, נו, מה? לא, 36. לא בטח כל כך מתעקש, ראית כמה יש לנו בבור? בסדר. ספרת? 36 מטבעות זה יותר מדי בשבילך בשביל בני ברית? בסדר, בסדר, בכל מקרה של עניינים. בסדר, בכל מקרה. בכל מקרה יש לי את העניינים שלי שאני צריך לעשות. איך תעשה את העניינים שלך? בכל מקרה. אני הייתי שמחה בשביל למצוא לי פה שרשרת או שריון מאדמיינס. אוקיי, אתם עולים לשם ליום אחד, בינתיים. בואו נתחיל מצד שמאל למעלה שלי, זאת אומרת אילם. מה אתה עושה משך יום? שיר דבר ראשון, שואלת מישהו... רגע, האם שיר יכולה גם לזכור מישהו לחפש וגם לחפש בעצמה? אני אגיד שלא, כי זה יותר מישהו שמקשר אותך ו... דבר. אני אגיד שכן, כן. והשאלה השנייה, האם קיים אדמיינד פלאס וואן ארמור אצלך? כן, אין שום בעיה. אין שום בעיה, אז היא אומרת, אם כולכם בסדר עם זה, הייתי רוצה לחפש לשריון. אני בסדר עם זה. כן? אני אפילו תומך בזה. כן, איזה לא. כי אני לא רוצה אני לא רוצה כל הזמן שאני חוטפת מכות לקחת משהו להעסיק את סקרול ביכולות שלו שיעזור לאחרים גם. אולי תוסיף מכות אם תפסיקי לרוץ לפורטלים. אבל בעצם הפורטלים לא פה. אוקיי, שיר סוחרת מישהו למצוא חפץ והולכת לחפש חפץ בעצמה. כן, רגע, מה אמרנו? איפה זה? אני מצפה שכולכם כבר חשבתם מה אתם רוצים לעשות, כי... כן, לא, השאלה... כדי שנוכל... אוקיי, שיר הולכת לחפש ארמור פלוס אחד אדמנטיים? אני מניח שתזכור מישהו ותחפש בעצמה את האמולט אוף אלף. אוקיי, אז בואו נתחיל לאמולט אוף אלף. אוקיי, היא תחפש בעצמה, אמי לטפל, כי זה עולה יותר פשוט לזכור מישהו, לחפש את זה, לא? אוקיי, כן, בשביל לזכור מישהו זה עולה כסף. אז עדיף לזכור אותו לדבר הזול. אילם, שנייה לפני, מה התקציב שלנו בכלל? אתה לא ראית מה כתבתי? האמי לטפל הוא יותר זול. הוא יותר זול לחפש. כן, כי אם אתה רוצה ארמור פלוס אחד שהוא אדמנטיין, אז יהיה... העלות של ארמור פלוס אחד עם התוספת של העלות של אדמנטיים. אוקיי, אז כן, אז היא תשלם לו לחפש את הזול, נגיד את זה ככה. אוקיי, זה רר אייטם, זה עלה 2500. יואל, איזה מצחיק היה לראות את הפרצוף שלך כשראית את המספר. היא רק מעדכנת, אני בסדר שאתם סוחרת מישהו לעזור לו לחפש, נכון? אוקיי, אז היא סוחרת אותו, כן, אני מוכן 2500. 2500 off the top. עכשיו גלגל קוף 100 ביתרון. אני חושב שזה יעבוד, זה 3B. אז כן, מצאו לך אחד כזה. אני מניח ברסט פלייט. עכשיו זה אף פלייט.
half plates. אוקיי. עכשיו זה 1D20, נכון? כן, קוף 20. 14. זה מחיר סטנדרטי. אז הוא עולה 11,800 gold pieces. סבבה. אז אני מעדכן את זה. 75 minutes of health. גלגל קוף 100. רגע. לא, רגע, אני לא עשיתי את החישוב נכון, אני אחשב אותו מראש כי זה די 200. זה די 0-0. רגע. אוקיי, יש לצד שמאל שאפשר ללחוץ קוף 100. כן, כן, אני טיפה התבלבלתי. Amulet of Health. לא מצאת. לא מצאת. טוב. זהו. קיירו. מה קיירו עושה? קיירו מנסה לחקור למה החוזה שלו לא עבד, אז הוא מנסה לבדוק בספרייה, בספרים, בדברים שמדברים על ישויות בינממדיות, אולי מחפש איזשהו וורלוק להתייעץ איתו. You are doing research. Indeed. אוקיי, זה יעלה לך, רגע, זה שבוע עבודה. מה? למה זה שבוע עבודה לגלות תשובה? זה חמיש. לא, זה work week, אז זה חמישה ימים. תקנה את הספרים שאתה רוצה ותקור את זה במבוך. כמה יעלו ספרים? כן, כמה זה יעלה? יותר מדי, אתה רוצה גישה לספרייה בשביל לעשות דברים כאלו. אם רק היינו יכולים לקחת ספרייה. מה אם כרטיסייה לספרייה? זהו, זה עולה 50 GP של הוצאות של למצוא אנשים הנכונים, את החומרים הנכונים, את המקום הנכון ולשפשף את דרכך פנימה. וכמה עולה לזכור מישהו לשבוע? יש סייג' נכון לרד? יש את המכניקה של ללכת לסייג' של ללכת לסייג'? כן, יש בחמש שזה עושה את זה. זה אני לא מכיר. עולה סמנו בזיר. או שאני אקנה deck of many things ומקווה שיצא לי מבזיר ואז אני אשאר זה שיטה אוקיי, זה קצת מבלבל פה הדבר הזה אבל כן, זה ככה כמה ימים של מחקר כדי לוודא את זה אוקיי, אז אין לי מספיק זמן בגלל שזה המשחק הזה וזה מבאס אם לא אז אנחנו נגיד זה ככה אתה יכול לעשות את זה ביום אחד, אבל זה עולה לך 100 GP רק כדי להיכנס, רק בשביל לנסות את הבדיקה, ואתה יכול לבזבז 100 זהב נוספים, ועל כל 100 אתה מקבל פלוס 1 לגלגול שלך, עד פלוס 6. אוקיי. אני יכול לתת לו בלס או גיידינג? לא. זה בדיקה ממושכת. זה לוקח כל היום. כן. אז תשלם 700, קבל פלוס 6. אוקיי. אוקיי. אז אני אוריד 700 מהזה. אוקיי, R20 הייתי שורף נכון, אני שורף על זה גם inspiration אוקיי, intelligence check עם פלוס 6 למה שיש לך אוקיי, אז יאללה, 2D20 keep high 1 פלוס 7 וואו רגע, יש לך intelligence 10 כתוב פה כן? איזה קטע. שלי בדף כתוב 8. אוקיי, אני מסתכל בדין ניביון, אני מניח שזה הסמכות. כן. כן, לא, אינטליג'נט 10 זה נכון. ה-Waste of the 8. אוקיי, אז עם 14... אני מגלה את סודות היקום. You learn two pieces of lore. אז. מה שזה אומר זה שאתה יכול לשאול שתי שאלות בגדר הסביר, ואני אגיד לך את התשובות האמיתיות. אוקיי, אז שאלה ראשונה, למה העסקה נכשלה? אוקיי, אתה מבלה את החצי הראשון של היום בלחפש כל מיני, על שדים מוזרים ומה הם עושים וסוגים שונים של שדים, אתה מוצא, אנחנו רואים אותך ככה, מדבר ככה עם כל מיני אנשים, שואלים אותך, רגע, אמרת אדום, מחזה לבן, וארבע ידיים, לא, שני פינסרס ו...
שתי ידיים. אה, כן. ואז ככה אתה, או מישהו ככה פשוט מניח לך ספר, ואתה רואה פשוט כתוב, אתה רואה לך את היצור הזה, וכתוב את הציור של היצור הזה, וכתוב שם גלברזו. שד. ואתה יודע שבשביל הס... הוא לא פינד. זהו, לא, הוא פינד, אבל הוא דימן. הוא שד, הוא לא שטן. ולכן... ולכן... אבל לא דימנס, כן. דימנס הם פינדס, דבלס הם פינדס, אבל דימנס אינם דבלס או להפך. וככה אתה ככה הוא מסביר לך שבעוד סטנים מאברנוס, מהניין הלס, יעשו איתך עסקאות, נסו להשיג את הנשמה שלך, לשדים מהביס לא אכפת, והם פשוט רוצים הרס ובלגן וכאוס. אוקיי, אז סבבה, אז שאלה שנייה היא איך ליצור ברית עם מישהו אחר. שתעשה לזה אוברייד. את זה אתה משאיר לבד, כי אף אחד לא רוצה להתעסק עם הדבר הזה, אבל אתה מוצא ש... דבר ראשון, בשביל לשבור את הבון שלך עם השטן שעשית אותו עסקה, אתה כנראה צריך או להרוג אותו, או שמישהו אחר יעשה את העבודה שלך, איזשהו שד חזק, שטן חזק יותר שינקנק אותו. זהו, חוץ מזה... מה? לא, יש אופציה שלישית. כללית בלבל 10 ומעלה, Divine Intervention, because... כן, זה סוג של משהו שזה... תהרוג את השטן, תמצא מישהו אחר שיהרוג את השטן, תמצא מישהו שפשוט יגרום לשטן לוותר, wish או divine intervention. הבנתי, אוקיי, סבבה. Because clerics. כן. או בקרון, אתה צריך להיות יותר חזק מהשטן כדי להשמיד את הקשר הזה או להחליף אותו. אוקיי, מגניב. אתה יודע את השם של השטן שלך? שום סיכוי שהוא אמר לך את זה. שום סיכוי שהוא אמר לך את השם האמיתי. כן. לא. אז נוכל לזמן אותו. נתחיל לעשות לו... לא, לא. אם אתה יודע מי השטן שלך, אתה יכול לעשות את התקשורת ולהגיד לו, היי! כל יום. אוקיי, זה מה שלמדת. מה אברוס עושה ביום? אם הייתם יודעים את השם של השטן הזה, היינו פשוט מוזמנים אותו ליד האבוליס ונותנים להם להתעסק אחד עם השני. רוב הסיכויים הם היו מוציאים קופסת פוקר ומזמנים אותנו באמצע. זה יותר או שהאבוליס ישתלט לו על המוח, או שיסגרו איזושהי עסקה שבה הם מחלקים את היקום אחרי שכולם ישתלטו עליו. Staff of Defense. אתה רוצה Staff of Defense. אתה מחפש לבד? כמה עולה לזכור מישהו? בשביל ה-Staff of Defense 2500. השאלה אם זה מעלה את הסיכויים או... כן, זה מביא לך advantage. כן, זה נותן יתרון. אנשים שחפשים חפצי קסם יודעים מה הם עושים. אני כן רוצה להבהיר משהו אחד, זה שהבלייד סונג דורש יד אחת פנויה, אני לא טועה. כן, אבל הסטאף לא מתאים לבלייד סונג? אלון, יש מצוא שאתה וורקאסטר? יש, אני וורקאסטר, כן. אתה רואה, אין, אבל הוא וורקאסטר, אז הוא לא צריך ידיים, לא? לא, זה אביליטי מיוחד של הבלייד סינגר. לא, אבל... הוא כן צריך ידיים, הוא לא יכול להרים כלום בלי ידיים. הסטאף הוא... לא, אבל כאילו, וורקאסטר אומר שאתה לא צריך בעצם יד פנויה בשביל להטיל... אוקיי, לא, לא. מה שהוורקאסטר אומר זה שאפשר להטיל לחשים גם עם דברים... גם אם אתה מחזיק נשקים. הבלייד סונג אומר... הבלייד סונג אומר, if you use two hands to make an attack with a weapon. עכשיו... לא אתקוף איתו, אני אתקוף עם ה... אז זה יכול גם לתקוף עם השאדו בלייד, אני אתקוף עם השאדו בלייד. ואז כאילו זה, זה יד אחת. הוא תוקף עם יד אחת. אוקיי, בסדר. נראה לי שפשוט... נראה לך זה כאילו זה, זה פשוט...
כן. אוקיי, בסדר. אבל יש שתדעים no two-handed weapons. כן. וגם נשק וגם כזה עם מגן. אוקיי, אז אתה כן סוחר מישהו? כן. ומה אתה עושה בעצמך? אני מחפש בעצמי, כן. אז שתי דימר, נכון? אז אתה גם מחפש וגם סוחר? כן. Go for it if you want. אז אתה סוחר מישהו לחפש טוב דיפנס ואתה יוצא בעצמך לחפש טוב דיפנס. לא, אתה יודע מה, אני לא סוחר. אוקיי, גרגל קוף 100. זה סיכוי נמוך יותר, אתה יודע. 77. סטאף אוף דיפנס, C3. C3. 3 זה רר, לא? זה אחד יותר ממה שאתה צריך. יאללה. גרגל קוף 20. הצלחתי, הצלחתי. ואני שורף אינספיריישן על ה... על הגלגול הזה של הקוף 20? לא, לא, לא על הגלגול הזה. לא. על זה? לא. טוב. גלגל 20 פשוט ולא אחד. מעל 15 זה טוב. 13. אוקיי, אז המחיר הסטנדרטי הוא 14,000. אין בעיה, אני מוריד. אוקיי, סקול. 7-5. נשארנו 75,876. אוקיי. אתם כבר לא יכולים לקנות very rare? תקשיב, אני קניתי אחד מהחפצים הכי טובים לי. כי את הפלוס 3 לא היה לי כסף. רגע, אירן, אתה אומר רוצה להגיד שיכולנו לקנות עכשיו רוב אוף דה מג'י או היון סטון אוף לידרשיפ? אני חושב שזה לג'נדרי. אני חושב ששניהם ורי רר. אבל זה היה לנו מחוץ לתקציב. הרוב אוף דה מג'י זה לג'נדרי. נכון, היון אבל אוף לידרשיפ אני חושב שזה ורי רר. כן, זה ורי רר. וואו. שמעו, זה מטורף הדבר הזה. אם אנחנו נקנה את הפעם הבאה, הדיסי שלי יהיה 20. אוקיי, מה סקרול עושה? סקרול עושה, הוא משלם למישהו להיחפש, והוא מחפש נקלס או פריי בידס. אתה מחפש נקלס או פריי בידס, ומה אתה מבקש שיחפשו בשבילך? אותו דבר. אוקיי. הוא עושה דאבל סרצ'. כמה הוא עמיד על החיפוש? 2005, לא. לא, לא 2500? זה 14. כמה עולה הנקלס? זה רר, כן זה רר, אז 2500. אז כן, סבבה, אני מוריד. ובוא נתחיל ממך, כי זה יותר משעשע ככה. גלגל קוף 100. כלומר זה 3-3. לא. זה רר C, אז לא. לא. וגלגל שני קוף 100. פעם ראשונה? 176. לא, לא מצאתם. לא מצאנו. אז אני מניח שנשאר לנו רק צל? מה? אין לי גלגולים טובים, נקודה. מכל הקמפיין. אז עכשיו צל. טוב. אני שואל על המאור שאפשר לסחור מישהו לקנות לנו ונקנה כשנעלה בפעם הבאה, שימשיך לחפש. כן, אבל אתם משלמים מראש על כל יום. אני משלם אם הוא רוצה, לא אם הוא מחפש, באמת. אם הוא לא עושה את העבודה שלו כמו ש... לא, אתה מעסיק את הבן אדם ליום, ו... איפה שמעת שאתה מעסיק בן אדם ליום ואין לך תוצאות? לא, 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 לא. אתה משלם על תוצר, לא על עבודה. ככה זה עובד פה. על עסק יש את האדם הזה. עכשיו, תן בבקשה. סקרול מסרב לשלם לו. כמה כסף נותר לנו? 73,376 ועוד יש לנו עוד כמה זהב שם, איזה 200 בערך מכל האחרים, מכל שאר סגר. אנחנו מוכרים את המגן? כן, אנחנו נרצה. כן, מה אנחנו צריכים בשביל למכור את המגן ואת הפיק מיד המנטייט? את הפיק אנחנו רוצים לשמור כי הוא שימושי. ללכת למי שאתם מחפשים ממנו לקנות חפצי קסם ולמכור לזה במקום. זה כמה זמן זה ייקח? אפשר לעשות את זה באותו יום, פשוט סיבוב שווקים. ככה. צל הולך לזכור מישהו. וצל הולך לחפש רינג אוף ספל סטורינג.
והמישהו הזה הולך לחפש אני שקלתי את זה אבל חשבתי לתת גם משהו לקיירו. קיירו אמר, לא אמר שהוא רוצה כלום, אמר שהוא לא רוצה כלום. כן, אני מתעלם מהשטויות שקיירו אומר, אתה מבין? תהיה חבר, תאמין לו כמו שיר. אוקיי, אתה הולך לחפש רגע ספל סטורינג ואז? מה היית רוצה? באמת לא בטוח, כאילו, אולי אני יכול להחליף את הבוטס במטה כדי לפתח לי עוד attunement, למרות שאני לא יודע מה אני רוצה להשתמש ב-attunement הזה. נקלס אוף רייבית אתה רוצה. נקלס אוף וואט? פריינג? רייבית? כן, לא. קירותי את קיירו, קיירו, מה היית רוצה? נקלס אוף פרייר בידס, נקלס אוף פרייר בידס זה כנראה המתנה הכי נכבדה שאתה יכול לקנות לקלריק שלך. הייתי רוצה או משהו שמחזק את הקריזמה, כי אני מבוזז קריזמה, או משהו שקצת עוזר בהגנה, או... אתה רוצה לחפש את ה... איך זה נקרא? Tome of Leadership and Influence? זה הרבה מעל הזה שלנו. אוקיי. אני חושב שאלה. כן. אם אני יודע איפה יש את התאום הזה, אני יכול לנסות לקנור אותו? או... לא. זה נראה אתה מהירה? טוב, אז לא יודע, משהו אולי שמעלה חיים, אני יודע מה. חיים זה תמיד טוב, AC זה תמיד טוב. יש לך את ה-attunement slot לזה? אז זהו, אני... בגדול כרגע אין לי, כי יש לי את הבוץ במקום המטה שהמעופף. מה זה בוץ? אה, הבנתי. זהו, אז אני חושב על זה, כן, במקום הבוץ, וזה יהיה להיות... בסדר גמור. אז צל ישלח את הבחור לחפש את המטתי המעופף, וצל בעצמו יחפש רינג אוף ספל סטורינג. אוקיי, בוא נתחיל ממך. 1D100 63 Ring of Spellstoring זה Rare C, זה לא מספיק טוב. סאקס. והברום אוף פליינג בשביל C3 זה 67. בשביל C3 זה 66 ומעלה. אוקיי, 97 ברום אוף פליינג Uncommon C. כן, אין שום בעיה. והוא יטיל את ה-1D20? כן. אז... 4. גלגל 1 פלוס 2 קוף 12. 1 פלוס? 2 קוף 12. 2D12 פלוס 1. 16. המטטה עולה... רגע, מה? זה לא נכון? זה נכון. 1160. בלב אני אגיד, כפוי טובה שכמותך, ואני אקנה את המטטה היקר בשביל קיירו. אוי ואבוי, יצא מטטה יקר? כן. כמה יצא בסוף? הוא אבל יותר פנסי. דרך אגב, אנחנו רוצים למכור גם את השרביט של הפיירבול? נראה לי שאנחנו לא רוצים למכור את השרביט של הפיירבול, למה שאני אמכור את זה? לא! מה יש לך? לא! קרול משתמש בזה. לא, אבל אתה יודע, אם אנחנו פתאום נרצה לעשות פיירבול. אם אתה קם בבוקר, יש לך חשק לפיירבול. כן, בדיוק. מה שיקרה זה ככה, עד שאני לא אקבל את הביץ, נקלס אוף ביץ, אני אשתמש בפיירבול, אוקיי? אז זה מוטיב גם שככה אנחנו משתמשים בו, וגם ככה אתם תרצו לקרוא את הנקלס מאוד מאוד מהר. רגע, אתה בזבז עוד יום בלמצוא אותו? רגע, קודם כל בואו נעשה ככה, בסוף היום כשקיירו חוזר על החדר שלו הוא מוצא על המיטה שלו חבילה ומכתב, פתק,
חבילה עטופה באריזת מתנה? עטופה באריזת מתנה. עם סרט. עם סרט מאוד. וואי, ינשוף מביא לו אותו? ו... ובפתק יהיה רשום, בקבוצה לא תמיד צריך להסכים, אבל תדע שהקבוצה תמיד דואגת גם לך. לא. וואו. אם אתה מחזיק מטטי, סקרול יביא לך שני מטטים רגילים, כי אוקיי, נעשה מטטים עכשיו, אז סקרול, מה אני אעשה עם המטטים האלה? צריך רק מטטי אחד באופי. בכל מקרה, אני הולך לצל, אני אומר לו, תודה, אני מעריך את זה, וכן, אולי זה היה הכי קצת שאני אבל. תיארתי לעצמי. רגע, סקרולים לנחש. אוקיי, האמת, אני יכול לנחש או שאני לא יודע בכלל? אוקיי, אז אני לא יודע. אוקיי, אז עזוב, אז אני לא יודע. גלגל פרספשן, סבבה, קצר גמור. יאללה, פרספשן. כאילו אני חושב שזה מישהו אחר. פרספשן. לא, אינסייט. יש לך בונוס יותר טוב לאינסייט? אינסייט. לא, זה אותו דבר. אוקיי. טוב, אז יש לך אלו שהם חשדות כלשהם. כן, אבל... אז אני עושה רימוב מהשילד? כן, תורד, תמחק את השילד, מכרנו אותו. חבר'ה, אתם רוצים להשקיע עוד יום, כן או לא? אם אתם צריכים דברים חשובים בכיף, אני גם אשמח למצוא את השרשרת של הבריאות, לפחות. לי אין על מה. אגב, אני מביא את המגפיים עכשיו בחזרה לסקרול. אני מזכיר לכם משהו שעידן אמר קודם, אבל לא להיות יותר מדי זמן, כי זמן עובר, דברים במבוך קורים. כן, כן. אתם יכולים לעזור לי למצוא את הפרק? אני עדיין אשמח לרינג וספל סטורינג, אפשר אולי להתחלק לשתיים. אני יכול לעזור לכם, אבל אני לא הכי טוב בחיפושים. מישהו עוזר לצל ומישהו... סבבה, אני אעזור לצל. אז קרול, אני אעזור לך? אז מישהו צריך שאני אעזור לו? אולי תמצא שרשרת של בריאות? אני אחפש שרשרת של בריאות. אז אנחנו נשארים לעוד יום. כן, אתם רוצים גם היום לסחור מישהו? אגב, לא, לא, חבר'ה, בואו נשמור ככה. אגב, אתם יודעים ש... את המגפיים, יש מישהו רוצה או שנמכור? המגפיים אצלי. אצלך חזרה. כן, הם... אני חושב מגפיים נשאר כאן. בואו נשמור את המגפיים רק כדי לאפשר לי לעוף את המבוך כשצריך, למרות שאפשר גם עם מטטיה, זה לא משנה. תקשיבו, העניין הוא שאם אנחנו עכשיו מחכים עוד יום, אז השומרים כנראה יחזרו בחזרה על ה... אנחנו צריכים את המגפיים, כן, בינתיים לפחות. אז אני רק מזכיר לכם את זה. שמה? שהשומרים מה? שמה? של האבולית יחזרו אליו כנראה, הם כבר יסיימו לשדול את תקומה. אפשר, יש לי רעיון מעניין. אנחנו יכולים להשקיע קצת כסף ולהשאיר ריח של דברים מתים בקומה אחרת, ואני בטוח שהם ילכו לאכול. ואז hopefully אנחנו יכולים לפתות אותם away. מלבד שיר אין כאן שום דבר עם ריח של דברים מתים. אני ראיתי לשמות של יצורים כמוך עוברים אצל המלכה. חלק מהלשמות באו שדים לגנוב לנו. אתה יודע איזה קרב כזה זה לעשות את הדבר הבא. אנחנו רוצים לעשות את הדבר הבא. אנחנו רוצים לעשות את הקניות שלנו, אבל אנחנו רוצים לעשות קניות סטנדרטיות, דברים שאפשר למצוא ב your everyday adventuring store. בכיף. לדוגמה, לקנות כמה חזירים לטבח, לקנות קצת חומרים להכין מיני פצצה קטנה לכשיבואו להתעסק איתם, לעשות איזה מתנה קטנה לחברנו האבולית. קודם כל, אני יכול לעשות פורמרג'י. אגב. בעזרת לחש תריח, בלי צורך בחזיר. כן, אפשר לי... אנחנו רוצים שזה יגיע עד כדי הפעם של השומרים. אני מזכיר לכם אגב שלקרב נגד האבולית אנחנו יכולים לזמן גם ווטר אלמנטל מהג'ם.
הוא, נכון, לא השתמשתי בהם. אני חושב שאפשר לסמוך על קיירו, למרות שהוא לא סומך עלינו. אני... אוקיי, אני סומך עליכם, אוקיי. בוא נקנה את הנקלס. שניים על נקלס, שניים על זה? על רגע ספל סטורינג? כן. נקלס זה רעיון נהדר. כן, ואחד על השרשרת של הבריאות. יאללה. אז על הפרייר ביד זה אני ויואל. אז יואל, אתה רוצה ראשון? לא, לא, אתה תתחיל כי... האם אנחנו גם סוחרים מישהו? אתה רוצה שאילם יתחיל בשביל לבדבס את הגלגולים הגרועים, אה? 80. או. או, אני זוכר, זה 76, נכון ערן? לבשביל? נקלס אוף פרייר ביד. נקלס אוף פרייר ביד, אני חושב שאתה צודק. יואל תטיל גם אתה, אולי אחד מכם יצא... כן, אתה גם ככה חייב לחפש, כי הגדרת שאתה מחפש את זה מראש. כן. זה יוצא יקר. זה היה 2D12 פלוס 1, לא? כן, זה יוצא יקר 2D12 פלוס 1. אוי, אוי. בוא נראה. 15,400. סבבה. שיר כדי רבע טלפתי, תגיד, מצאתי, טיפה יקר. כאילו בערב כשהיא בדרך הביתה, בסוף היום. מישהו אחר מצא את הסקרול או שאני קונה? כאילו זה כבר בסוף. תקנה. אגב, אני רק מזכיר לאוקץ, שיזכיר לכם שהוא נמצא בקשר הטלפתי, אז הוא יכול לדבר איתי, שיש הודעות חשובות. כן, היא אומרת, אוקיי, תגיד גם לקיים שמצאנו את השרשרת של סקרול. אני מוריד את המחיר. סקרול תוסיף את השרשרת. אני לא מצאתי. אוקיי, רגע. עוד תטיל. אז אם אנחנו לוקחים את הנקלס, אני מבטר על הפיירבול. להטיל 1D20? רגע, אבל גם סקרול הולך לחפש, לא? הוא גבי 50. סקרול הולך לחפש, לא? אוקיי, שנייה. שיר הלכה לחפש נקלס פרייר ביד, מצאה כאלו, קנתה אותם? כן, קנתה אותם, כאילו, סוף היום היא נפגשה עם סקרול, שאלה אותו, מצאת את השרשרת שרצית? הוא אמר לה לא, קנתה. אוקיי, קיירו, מה עשה? אני מחפש, מה רציתם, את ה-Healing Beats? לא, את ה-Ring of Spell Story. אוקיי, אז Ring of Spell Story אני מחפש לזרוק. גלגל קופמר? נופ. טוב, בסדר. אוקיי, אברוס. אני מחפש את האמרנט אוף הלף. לא. שנייה. לא. וצל. צל ניסה, יצא לו 28. אוקיי, אז מצאתם מה שמצאתם. למרות שסתם היה בא לי להטיל שוב. לא הייתי מוצא, יאללה בואו. טוב, יאללה. לאן אתם הולכים? אנחנו יורדים לחפש אבוליף, האם אנחנו רוצים להתכונן על מתנות קטנות לשומרים שלו קודם? אני בעד שנשאיר אוכל בקומה אחרת. מתנות קטנות. אתה זוכר שיש פה עוד כמה מפלצות שפשוט יבואו? שיר כזה מרימה, מוציאה כמה קופר פיסס מהכיס שלה. פרה, חזיר, שד, אתה רוצה אולי את הריח של ארף שרק רקוב? מה אתה רוצה? אני חושב שפרות זה הריח הכי מקביל לבאגברס, אז בואו נלך על שתי פרות, פרות משה. אילם? זה לא צ'יקן, because everything tastes like chicken. רוק אחד קופה 4 פלוס 2. מה זה אחד קופה ושתיים? אלא כנראה אני רוצה להביא לך את כל האפשרויות וזהו. אנחנו מגגלים על הפרייר בידס. שנייה. כן. בוא נראה. בוא נרגע נעבור על זה. נקלס אוב פרייר בידס. אוקיי, גלגל אחד קופה ושתיים. גלגל אחד ושתיים? אני מגלגל גרוע. הוא מבקש מחש לגלגל, אין לי שום בעיה על זה. מה אמרת? Okay, you have the D2 of farm. You have 3 of them.
אז גלגל קוף 20. הם מתחדשים או שהם מתים אחרי זה? הם מתחדשים, אבל יש רק שלושה מהם. גלגל קוף 20, שלוש פעמים. הוא נציא אורטיק ליבי כשהוא בא לקנות אותם? כן, לא עדיף, לא יותר רגעוני שנקנה לשאל מה יש שם ואז יכול להגיד אם הוא רוצה. לגיטימי, כן. סבבה. אתה רוצה לוותר על הקנייה? שאלה מה יוצא לו? איזה ביץ, אולי זה ביץ שהוא רוצה. שלושה, נכון? כן, שלוש קוף 20. יובן? שלוש קוף 20, לא. אחד, שתיים, ושלוש. 14, 1 ו-18. אז זה אומר לך, זה מחזיר אנשים עם מחלות מאוד מאוד קשות, זה אפשר לך להרביץ לאנשים מאוד מאוד חזק, וזה גורם לאנשים להתקיף יותר טוב. Bless, Great Restoration ו-Branding Smite. אוקיי. יואל? הנקודה היא שה-Greater Restoration הוא למה שקנינו את העובדית. אז אתה רוצה את זה או לא? זה Greater Restoration כבונוס אקשן. כן. אז תיקח אותו, נו. אתה רוצה את זה או לא, יואל? כן. רוצה. אני נקנה לך עוד כמה אחר כך. אני חייב להגיד שאני גם כשאני בליגה קניתי, מצאתי את הפרייר בידס, ולמרות שקיוויתי שבאמת זה סיכוי טוב מאוד להוציא גריט רסטוריישן, יש לי שני פלאנר אליי. וואו, הפלאנר אליי הוא חמוד, הגריט רסטוריישן הוא שווה את זה. כן, הפלאנר אליי גם יכול לרוב להטיל לך פלאנר גריט רסטוריישן. כן, רק שזה עולה המון. לא, למה הכוונה עולה המון? As a rule of thumb, a task can be measured in minutes required a payment worth 100 GP per minute, or in hours requiring 1000 GP per hour. אני לא רוצה להטיל את זה. כן, דבר שאני רוצה שיהיה לך הרבה כסף כדי להטיל את זה, ודבר שני, כדי שיהיה לך כוונה מאוד מדויקת מה אתה עושה עם זה. טוב חבר'ה, בואו נתקדם. אנחנו קונים שתי פרות, ומערל, אחברים, מה? אני מניח שזה המחיר של מיול. איך אתם מורידים פרה בבאר? לא, לא, אני מניח ש... בבור. בתוך. די! בבור. פולימורף. אנחנו דוחזים את הפרות כזה ככה, תיכנסו, ואז עם הרגל כזה. אוקיי. פולימורף. אני אגיד לך שפרה, אם תוכל לתוך בור, היא תשבור את הרגליים. פולימורף. זה בסדר, זה בסדר, אנחנו לא צריכים... יש לך פולימורף? כן, יש לי פולימורף. אנשים, יש דברים הרבה יותר מסריחים מבשר עקוב מפרה, זה נקרא דגים. אוקיי, בוא ניקח דגים. הם הרבה יותר קטנים מפרה. דגים זה טעון נהדר. אז אנחנו הולכים לחפש את הדגים הכי ישנים שיש במזח. כמה עולים דגים? ישנים. ערן, אנחנו מחפשים את הדגים שבעיקרון זורקים אותם, שהם מסריחים מדי. בוא נראה. בוא נראה, אם אתה רוצה לקנות דגים רקובים, יש מחירים לדברים האלה, אני לא טועה. Mounts and Vehicles. די בטוח שזה לא mount. לא, זה לא mount. אבל בוא נראה. המאונט הכי זול זה חמור, והוא ל-8 GP. זהו, אם אתה רוצה מספיק דגים כדי להכין מזה ארוחה, אז זה נגיד הולך 1 GP, וזה נגיד 2-3 דגים, ונגיד אתה לוקח באמת את הפחת הזה, הוא דורש בך איזה סילבר פיס אחד לשני דגים בערך? אפילו לא. מה אם לא, כשדייג אומר, רואה הרווקנים שאומרים, תמכור לנו בבקשה את הדגים הרקומים שלך. כמובן, לא התכוונתי לזרוק אותם עכשיו בכלל, קחו אותם בסילבר פיס אחד לדג. איפה יש את הזבל של הדייגים, אנחנו יודעים? בסוף היום על הרצפה. לא, זה מהם יוצאו, צריך להיפטר מזה בצורה מסודרת. אנחנו יודעים איפה הם נפטרים? חבר'ה, בואו, בחייכם, הוויכוח לא שווה את ה-GP. אוקיי, סילבר פיס לקילו דג.
אוקיי, אנחנו שמים ג'יפי, כן. 10 קילו דגים, אני מניח שזה בתוך חבית עצומה. אפשר לקבל חבית עם זה. סבבה. אחד גולד לחבית עצומה של דגים בתוך הבור. עכשיו, רצית לקנות רעל חזק, לא? כן. אירן, יש לי שאלה. הרוד אוף דה פקט קיפר של הפלוס אחד, לא הפלוס שתיים, אני עדיין צריך להיות הטיונד אליו בשביל להחזיר סמים? אם לא טועה, כן. אוקיי, סבבה, אז עשיתי את זה לא נכון עד עכשיו, בכל מכן, אני אעשה לא אסון עד עכשיו. סבי. אקוויפמנט. פויזן. בכל מכן עכשיו זה יהיה חוקי. כי יש לי את הברון. אוקיי, איזה סוג של רעל אתה רוצה? אינג'סטיב, לא? כן, אינג'סטיב. אוקיי, אינג'סטד, הכי זול זה אססנס בלאד. כמה הכי יקר? הכי יקר אינג'סטד זה מידנייט טירס. וכמה הוא עולה בערך? 1500 למנה. לא. לא. חבר'ה, היצורים האלה יהיו constitution based creature, הוא יהיה לו קונסייב בשמיים, ואתם מתבזבזים את מה. אנחנו, literally אנחנו רוצים to have a chance to have that poisoned creature with a disadvantage when it fights us. Basically that's it. אז אוקיי. אני מיועל, בוא נקד, בוא נחזר את זה. תן לי את הזאת, אני עושה גליף של, גליף של בסטור קרס, שהוא ייגע בדג, זה יעלה בערך כמו הזהב של הרעל, וזה לחש. אז אפשרי? אבל זה 1000 GP, בואו נראה את קצת במחיר. ב-250 אני עושה את הלחש. 250 GP. אוקיי, תנו לי רגע, אני צריך לעשות משהו חשוב. תן לך, אנחנו נדבר. אתם רוצים ביסטור קרס? אתם רוצים בו? פליים סטרייק? פלייג, אינפליקט פלייג? איזה לחש אזורי, כי אני מוריד את כל האזור, קומפלט, אתה רוצה שאני אבין עליו. דרך אגב, אני אומר שלקחנו מהאוב גובלינים את החרב של הכסף ואת הפיק של האדמיינד, כי אלה שני חפצים שימושיים מתישהו. אוקיי, אז ככה. אני נגד למכור את הוואנד הפיירבול, תמיד יש סיכוי שבהמשך אני רוצה לעשות איזושהי ארטילריה ממש גדולה, בואו לא נמכור אותו. אז מי שרוצה... יש לי הטולמן סלוט פנוי, אתם באמת חושבים שכדאי שיהיה לי את זה, כי אני לא באמת, היא לא תעזוב את הוונד אוף דה וור מייד שלה כדי להחליף שרביט. קחו את זה. זה לא משנה. זה צריך להיות אצלנו, אנחנו נחליט אחר כך מה אנחנו עושים עם זה. כן, אני גם בעד שנשמור את זה, זה שימושי. השאלה אם אתם רוצים ששיר תעשה לזה הטולמנט כדי לשימוש בקרי הצורך או לא. שור. יש לך מקום פנוי, לכי על זה, מה למשנה? לא נראה לי שהיא תשתמש, אבל אני... אבל בוא תדמיין את הסיטואציה שאתה כבר פצוע, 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 והגיע הזמן עדיין להילחם, ממרחק, תפקיד. העניין הוא שבעיקרון, כל זה לא חדר מלא בקטנים, יש לו יותר טוב. פלס נון מעוצמה חמישי. תראה, אם אתה מזורק את כל הזה שלך... אוקיי, שנייה. היינו באמצע ריאלים, אנחנו רוצים להמשיך עם זה או לא? לא, אנחנו עוברים לשיטה אחרת. אוקיי, כן. מה שכן, לפני שאנחנו יורדים למטה, אנחנו רוצים בבקשה להסדיר הסדר של win-win situation לדיירים שלנו ולנו, כך שהם יוכלו להחזיק עסק ולהרוויח ממנו ולתת לנו את הרווח שלנו ממנו. אוקיי. אז אנחנו יכולים בבקשה לזכור את זה ולדסקס את זה אחר כך. אוקיי. כן. אוקיי. אוקיי. ואנחנו יודעים שאנחנו נשאיר כסף בצד בשביל ההשקעה הזאת. הלאה. אוקיי. מה דעתך על זה בתור לחש שמופעל מ... נו. סיג'ל. הגליף הפוארדינג. גליף הפוארדינג. איזה לחש? אנחנו מקים של לחש. פליימסטרייק. פליימי סטרייק דורש להגדיר אזורים. השם, אבל יתרון בגליף אתה מגדיר מראש. כן. אוקיי, שנייה, שלח את כל הלחש.
מה שאנחנו הולכים לעשות זה כשאנחנו יורדים למטה אנחנו הולכים להגיד לשומרים את הדברים הבאים, לשומרים, לכוח של פורס קרי. אחד, יש לנו בעיה עם החבר'ה של איך קוראים לה, רגע, סיימתם אחרי יומיים, ירדתם חזרה למטה. כן. אוקיי, עם חבית של דגים. כן, בתוך בור. אוקיי. ואתו מה טוב, טוב. כן, זה אין שום בעיה. אני רוצה את הריח של הדגים בתוך הבור שלי. אני מוריד את הזהב של דונלד. זה אין שום בעיה. כמה דברים שנייה לפני. כן. בזמן שחיפשנו זה לא כל היום, נכון? זה כן כל היום, זה פעילות של כל היום. אפשר לעצור לדבר קטן בחנות אם אתה צריך. לא, זה 8 שעות מוגדר, נכון? משהו כזה. ויש לנו 8 שעות שינה, נשאר לי 8 שעות איפשהו. למה? כתיבת מגילות. ביומיים 4 שעות. 4 שעות פר יום. או 2-2. נראה לי גני 6 שעות ביום, זאת אומרת, זה לחפש כסף, חפשים בכל העיר, זה לקח הרבה זמן, ויש מסע זמן אחר כך. אז מגילה אחת עשית. אוקיי? ואני עובד על הגליף אוף וורדינג עם הלחש כרגע. שזה פשוט להטיל לחשים ולא רוצה לבזבז אותם באותו יום שאנחנו עובדים. אוקיי. אוקיי, אנחנו אומרים לחבר'ה של פורסקרי שיש לנו בעיה עם הזנטרים כשאתם מגיעים לקומה 2 אתם רואים גם שהם מדברים על השלל של היום הקודם, על זה שהם תפסו עוד אלף אפל והיו כמה אנשים מסכנים שצריכים לנקות גופה של ביהולדר רקוב וחלק מהאנשים שלהם הרבה שריטות על הפנים אבל יש שם במחנה שהם בנו שם ליד הגובלינים יש כמה וכמה חוויות עם סמל מוכר וכולם ככה שמחים משחר איכותי. אוקיי, זה סמל שמוכר לקיירו בלבד, רק לקיירו. אוקיי, אני מניח שקנינו לנו עוד 2-3 ג'מים נוספים של 100 ג'י-פי בשביל להפעיל את השאר אם נרצה, נכון? החלטה שלכם. כן. אז אני רק מעדכן את זה. אנחנו אומרים להם, תקשיבו, בקומה 3 יש בעיית זנטרים, יש שם איזשהו מעבר אל סקלפורט, וזנטרים החליטו לעשות אינפסטיישן ל... בגברס והם שמו בתוכם לא, איך קוראים לזה? אינטליג'נס בייט, איך קוראים לזה? אינטלקט דבאור. זהו, אז תהיו מודעים ותיזהרו מ-infestation של אינטלקט דבאורס. כשנגיע שם אז נראה אם אנחנו מתמודדים. מצוין. כשאתם מגיעים לשם אני מציע שאתם תקימו מאחז ב, ואני מתאר להם איפה היה המקום שהיה המאחז הקודם. אוקיי. אוקיי. אני חושב שכח לנו עוד איזה יומיים, שלושה, אולי קצת יותר לסיים מקומה הזאת. קחו את הזמן, הכל טוב. תהיו חזקים, תשמרו על עצמכם. Godspeed, be the force be with you. בואו נמשיך. אוקיי, אנחנו רוצים להגיע לקומה 3 ובקומה 3 אנחנו רוצים במקומות שראינו כבר את היצורים האלה להכין להם הפתעה, מתנה ומשהו שיגרום להם לרצות להגיע לשם. איפה אתם רוצים לשים מה? אתה יכול לברוח מהם לתוך המלכודת, אתה יודע. That is actually a better idea. שוב? אנחנו... צל יוצא לחפש צרות, זה מה שהוא עושה. צל מבקש...
הוא אפילו לא צריך הייסט. הוא כבר יצא מכל סכנה. אוקיי, תגידו לי מה אתם עושים, איפה ומתי. כן, זמנית אני אשמח למגפיים שלך בבקשה. אנחנו צל ישמח להשאיר את כולם בהסכמת כולם בקומה 2 ולצאת לעשות סיור ריצה בקומה 3. ואם הוא נתקל במשהו אז הוא רוצה לברוח ממנו, ואם הוא לא נתקל בשום דבר אז הוא יורד את כולם לקומה 3 ולך לעשות אותו דבר לגבי קומה 4. אוקיי, אתה יורד לקומה 3. I want to know where the enemy is. אוקיי, אתה יורד לקומה 3. לאן אתה רוצה ללכת? למקדש של הדראו, לעיר של אזרוק, לעיר של האלפים? אני אשמח ללכת לעיר של אזרוק. אוקיי. כשאתה עושה סטן, על איזה סייב? קונסטיטושן. קונסטיטושן. אז מה דעתך על ביסטור קרס שפוגע, עושה דיסאדוונטג' לקונסטיטושן? אני אגיד לך מה, it actually sounds great בהתחשב בעובדה שבגלל העניין של המילי אני לא חושב שאני אוכל להתקרב לאבולית, אז כדאי שיהיה לי את היכולת להתמודד עם כל השאר. לא, זה למלכודת. השאלה אם אנחנו יכולים למשוך אותם מחוץ לאזור שלהם, לא תצטרך להתמודד עם האבולית. בשביל זה אני רוצה לעשות סיור כדי לגלות איפה הם נמצאים. אוקיי, גלגל סטלף. I shall do that then. אוקיי, אז אנחנו עושים ככה, נחשים ככה קאט מהמחנה של כוח אפור בקומה 2 שצל מסיים להסביר את התוכנית, ואז אנחנו רואים אותו ככה מתגנב במורד מנהרה בקומה 3, והוא בדיוק ממש הוא בערך 50 מטר מהכניסה למאחז של אזרוק, כשהוא מגיע למערה שבו היה היצור המוזר עם הערמת רכבים שלו, ואז הוא רואה שוב את אחד היצורים הטנטקלים האלו. אני לא במפה הנכונה. נכון, אני פשוט עושה זה בסיכום. רואה שוב את אחד היצורים הטנטקלים האלו, פשוט אוכל את היצור הזה. אוכל את האוטיוג. אוכל את המה? את האוטיוג. אתה יכול אולי לשים לקרון את התמונות של זה, שנדע מה התיאור הביזור? כן. זה לא רואים את התמונה הזאת? אוקיי, אז אני אעשה... לא, איזה ייצור אוכל, איזה ייצור. אוקיי. זה... אוקיי? לא רואים עדיין? לא. אנחנו לא בלייאאוט הנכון. הבנתי. אז בוא נעשה... בוא נעשה ככה. אתה יכול להיות בלייאאוט שלנו ולעשות אותה. בוא נעשה ככה. היצור הזה... חמוד אוכל את גופה של היצור הזה. של היצורים שהרגנו. אוקיי, אז בסדר גמור. אם זה הסיטואציה אז אני אתגנב משם וכך בתוך הבור את הקבוצה אל מחוץ אל אל קומה 4. אני אעקוף את כל היצורים האלה אל קומה 4, אל לא ממש מחוץ, אלא במקום בטוח, כשאני יודע שיש מרחק לא יותר מדי רב מהאבולית. אתה רץ מהר לקומה 4, ואחרי הכניסה אתה רואה שם את היער הפטריות שנכנס, שיש בכניסה שם לקומה 4, ובאמצע היער גם מתהלך ייצור כזה. התייעצות עם החברים בבור. טוב, אני חושב שאני יכול להתגנב אל מעבר אליו? כן, אתם יודעים מה? למה לא? למה שאני לא אנסה להתגנב אל מעבר אליו? התייעצות קטנה, אם יש לך הייסט, אין לו שום סיכוי להגיע אליך, נכון? נכון. ככה אין לו סיכוי להגיע אליו. יפה. אם אתה יורד בו בחצים, ייקח לך הרבה זמן, אבל אתה תוריד אותו. אני יכול גם פשוט לעוף, יש לי את המגפיים שלך. כן, פשוט להרוג אותם. העניין הוא, אני לא יודע אם הם מקושרים טלפתית לאבולית, אני רוצה שיהיה לו כמה שפחות הכנה מראש. ברגע שנכנסנו לאזור הסיכוי שהוא פולש לנו למוח.
בגלל זה אני רוצה לשמור על safe distance, אני לא חושב שבמרחק הזה בקומה הוא זה, הוא מגיע אלינו. האם אחרי שתי לילות, שיר התחילה להרגיש טוב יותר? לא. אז אחרי הלילה הראשון יש שוב תציק לסקרול בערב. אני נותן לו סטירת לצי, איך היא מצלצלת עם הלסר? עם? עם גלייטר אסטורי. אוקיי, אז שיר מתחילה להרגיש יותר טוב. אבל זה לגמרי טוב יותר או רק חלקית? ותחזיר את ההיט פוינטס מקסימום שלך לאיך שהוא היה קודם. אוקיי, אני מציע את הדבר הבא. כמה זמן לוקח לך להכין את הגליף הוורדינג? הגליף הוורדינג, הכנתי אותו שהיינו למעלה. לא, אתה לא יכול כי אי אפשר להזיז אותו. או בתוך הבור, אנחנו יכולים בדיוק להוציא אותו מחוץ לפתח של הבור, להניח ולא להזיז יותר. אתה יכול לשים אותו על רונה, אתה לא יכול להזיז אותו אחרי שהופעל, כאילו. אבל אתה כן יכול להזיז. הוא כמו מוקש. אתה לא יכול להזיז אותו יותר מ-10 פיט מאיפה שהטלת. אם סקרול הטיל אותו על דף ליד הפתח של הבור, הוא יכול להוציא מהבור, להניח ולא להזיז. אז המחשבה שלי היא כזאת. אם אנחנו going for it, אנחנו יכולים לסגור את עצמנו עם האבוליס כשבחוץ יש מוקש. כן? כן. הנקודה היא שאם יסמנו לי מספיק זהב, אני יכול למקש הכל, מחוץ לפה, מחוץ לשם. מיינס, אין מורי רואה. אני אזכיר לכם של, אתם רואים לדעת את זה, לביצה שבו ידעת את הדברים שנמצא, יש 4 כניסות שונות. תראה, עולה לי 200 זהב לאחד, אוקיי? נראה לי קצת מוגזם. כן, יש לי 4 שיננים ליום, זה 1,000 מטבעות זהב ליום, יש לך כמה מוקשים אתה רוצה. זה כבר שלם של דפים במוקשים. לא נראה לי, זה הגישה שאנחנו רוצים ללכת. חבר'ה, קוויק איידיאז? כן, נשים אותם על קלפים במקום על דף, זה אף יותר טוב. מה, אתה גמביט? אוקיי, אני הולך להתגנב אל מעבר אליו. אתה מחכה לרגע, שנייה, אתה מחכה לרגע, מה? לא, רק אמרתי, יש לי רעיון, רונות מתפוצות בתחתית הבור, לפתוח את הבור מתחת לאבולט. בהצלחה לארגן את זה. אבל החלק הכי קשה להילחם באבוליף זה לא לתקוע בה, אותה, לתקוף אותה, זה למצוא אותה. אתה מחכה לרגע שהוא יסתובב אליך בכיוון השני, ואז אתה הולך בזהירות לתוך היער פטריות, ואתה מחזיק את הנשימה שלי מכסה את הפה. ואתה פחות, ואתה לוקח צד אחד פנימה, ואז הוא מסתובב אליך. כן, בוא נשחק תופסת. אני מסמן לו לרוץ אחריי. Come at me, bro. ואני נסוג אחורה, וכשאני יודע שהוא רודף אחריי, אני אזוז הצידה ואני אתחבא. רגע, אתה חוזר חזרה לקומה 3? לא, עד הסוף לקומה 3. פארטווי, מוצא לי איזה מקום. כל איתן יכול גם בתקרה. ואני מתחבא. אוקיי, אז אני אגיד לך שהוא עוקב אחריך בדיוק מרשים, ואפילו לא תקרא, הוא פשוט ככה, הוא נאמן מתחתיך ומסתכל למעלה. אתה יודע, אם אתה פותח את החור על התקרה, אנחנו לא נופלים. זה נכון. זה נכון. מה שאני עלול לעשות, זה אנחנו ננסה קודם את הדבר הבא. אני רוצה, בבקשה, להריץ אותו לכיוון אחד, ואיך שהוא עושה את הפינה אני הולך לעשות בלינק לכיוון השני. Does he see and feel me 60 feet? לוקח לו רגע, אתה רואה אותו כאילו, כשאתה עושה בלינק אז אתה רואה שהוא קצת מתבלבל לרגע, אבל אז תוך כמה שניות הוא מתמקד עליך שוב ומתחיל לדוף אחריך. כן? כאילו אני גם בפליי אז אני מצפה שזה יהיה יותר מ-60 feet, זה קצת מרשים. כן. טוב. We will have to get to us. כן. בזמן הזה שיר מדברת עם אברוס. תגיד, אברוס. שואו, זה מה שהיינו צריכים לקנות. מול מה אנחנו נלחמים? חבר'ה, אוקיי. רגע, פאוזה. אלם, תפתח איפה שוב ותתחיל לרשום.
זה היה בדיוק המקום שבו אני שם שני פורטבול רודס, עומד עליהם ומתחיל שוט דאון, אוקיי? אתה לא צריך פורטבול רודס, אתה פותח את החור בתקרה, לא, ונכנס פנימה, כן, ואז אתה לא נופל. או, that is nice, אבל מה אם הוא יכול לטפס על קירות? אנחנו דוחפים אותו, יש לנו שתי דמויות שדוחפות. כן, בהצלחה לטפס. אני חושב שהדבר הכי פשוט לעשות זה to toy him around, לקחת אותו לקומה 2 ואז to outrun him downwards, אז אני לא רואה בעיה עם זה. למה? עבור ב-2? כמה חיים יש לו? 150? בוא נעבור אותו, זהו. אני מנסה לא להרוג. אני מנסה, אני מכיר את הרן, סבבה? אני מכיר את הרן, זה הולך ככה. מתחיל הקרב ואז הרן אומר, ואז אנחנו עושים fade out. אוקיי? לא, אנחנו לא עושים קרב, קרב הולך להיות עם האבולית, הבינו אותי, יופי. אז כן, אני נסוג לקומה 2, לקומה 3, סליחה, אני עושה לו ring around the rosy, אני גורם לו לרוץ אחריי מספיק רחוק, ואז אני מדליק מעברים, נעלם לו לחלוטין. רגע, אתה רץ, רגע, אתה רץ בשיא המהירות, אתה עושה 100 פיט בתור, נכון? לא, לא, אני גורר אותו, אני דואג שהוא כל פעם יהיה כמעט יכול לתקוף אותי, אבל לא יכול לתקוף אותי, ממשיך להתקדם אחריי. איתן, בתוך חדר. תקוע אותו בחדר, סגור את הדלת, יש מבצר. כן, אני אנסה לסגור אותו בחדר. קח אותו לגרייסקול. אני אגיד לך מה, לא, עזוב אותך, אני הולך לרוץ בכל הקומה הזאת, לאסוף את כל היצורים האלה. לא, שנייה, לאסוף את כל היצורים האלה, אחד אחד את כולם, להריץ אותם עד לקומה 6, לבוא ולפתוח את הדלת של ה-Heart of the Mountain, לסגור אותה אחריי ולתת להם להתמודד עם motherfucking big hand, סבבה? זה אפשרות, אה? זה אפשרות, השאלה איך אתה משכנע אותם לעבור דרך הפורטל? אופציה מספר... לא, דרך הפורטל, רצים למטה. אוקיי. לעבור דרך האבנים. עידן, עידן, אופציה מספר שלך, זה לקחת אותם לגרייס קול, ושהפיירס קול יטפלו בהם. מה? לסקולפורט הוא מתכוון. לסקולפורט, כן. לגרור אותם לסקולפורט. אוקיי, מה אתה רוצה לעשות? אני רוצה לבלות את היום ולעשות את שני הדברים האלה, בבקשה. אני רוצה לנקות את כל היצורים האלה, בין אם אני משתמש בביג ביז הנד, או בין אם אני משתמש בסקל של סקלפורט. שוב, אתה מול היצור בכניסה לקומה 4, אתה מושך אותו לקומה 3 לסקלפורט? עם כל שאר היצורים, הוא מחפש את כולם. לא, אני מחפש את כולם, אני מחפש אותם אחד אחד. אני יודע שיש עוד אחד למעלה. הוא אוסף אותם, הוא רואה אותם, הוא גולדן רק... ואז אתה מושך אותם לסקלפורט. או לסקלפורט, אנחנו נעשה את זה חלוקה לשתיים. עזוב את זה, חלילה מאלן. את כל מה שאני מוצא עכשיו, אני לוקח לסקלפורט, אני אחרי זה חוזר, את כל מה שאני אמצא אחר כך, אני אקח לביג ביז הנד. הבעיה, שנייה. עידן, להגיע לביג ביז הנד, אתה צריך לעבור דרך הנהר שיש בו את האבוליף ליד. כן. זה הבעיה לביג ביז הנד. I am through that earlier today. אבל לא, אבל אתה רוצה שמשהו יעקוב אחריך, זו הבעיה. טוב, אז לא, קח אותם לסקלפורט וזהו, נו, בעצם זה. כן. סקלפורט את כולם. I סקלפורט them. אתה רץ לקומה 4, מושך אותו לקומה 3, הוא רץ אחריך, אתה מחכה לו קצת כדי שהוא יהיה מסוגל להשיג אותך. אותם לא? כן, כן, שנייה, שנייה. אתה הולך חזרה למאחז של אזרוק ומוצא את זה שאכל את הגופה, גם הוא עודף אחריך. יש עוד שניים במאחז של אזרוק שראית קודם, שגם הם רודפים אחריך. אז יש לך ארבעה אחריך שאתה פשוט מושך לתוך סקלפורט. ומה אתה עושה כשאתה בסקלפורט איתם? אני דואג שהם יתקלו בפליימינג סקל. אוקיי. ואז אני דואג לשמור פליימינג סקלס ביני לבינם. ובסוף, I loot their bodies. כן, אני זכרתי לומר את זה הפעם. הם, שנייה, שנייה, רגע. אתה מושך את
הם יצורים חרקים, הם לא מחזיקים אדם שום דבר. אבל אתה משך ארבעה מהם, ופשוט אתה מטרטר אותם בסקלפורד עד שבאמת הפליימינג סקלפורד מתעצבנות, ופשוט מתחילים לנסות לחורר את כולכם. ואתה משאיר אותה שם, פשוט בורח משם במהירות, משאיר אותה שם להתמודד עם זה, ו... לא, אני רוצה, I want to loot the bodies later, אני שומר... הוא בורח למקום שהוא יכול לצפות. הוא אמר אבל שאין עליהם לוט. אין עליהם לוט, הם חרקים. הוא עדיין ינסה. הוא אוהב להסתכל פשוט. אוקיי. דרגש חשוב, דרגש חשוב. אני לא אומר לקבוצה מה אני עושה, למרות שאני מאפשר להם כמה נשימות כל כמה זמן, כי אסור שסקול ידע איפה אנחנו נמצאים. לבסוף אתה חוזר חזרה לקומה 4, ואתה רואה שם את הענק הדורשי, שנתן לכם לאכול פעם קודמת, והוא פשוט ככה, הוא עומד שם באמצע היער, וכשנכנס הוא פשוט ככה מסתכל עליך, וכשאתה מגיע, אז הוא אומר לך, אתה רואה את המבט שלו כזה מזוגג, והוא אומר לך, בוס אומר, פשוט אומר לך, פשוט אומר לך כל מיני דברים בענקית שאתה לא מבין. עוד כמה דקות דרגות כן הייתי מבין. טוב, אני אנצל את אברוס כדי כן להבין. אברוס לא מבין, אברוס מסתכל על סקול. Comprehend language, תטיל טנקס. Language היה לי כריטואל. טנקס, השאלה אם יש לך. טוב. אתה צריך להכין, או שלא הכנת. רגע, רגע. טנקס איזה לבד זה? של 2 או 3? 3 אני חושב, ואני אבדוק. דרך אגב, כל מי שעושה את הפמידיות שלו בחזרה, שפשוט בזבז 10 GP, אני מניח שעשיתם את זה בזמן הזה. אני התכוננתי לקרב. התכוננתי לקרב, לא לדיפלומטיה, אז... אבל פעם הבאה אני הכי מגילה לזה, כזו. אני כבר חזרתי לדוקץ. אז אתה רוצה לחכות ליום למחרת לעשות טנקס עליו, או...? לא, יש לי, יש לי וויזדום גבוה, אני אנסה לעשות איתו שפת סימנים. או פשוט להטיל ווילינג, ווילינג קריצ'ר וטלפתיה וזהו. נכניס אותו 10 דקות וווילינג. בוא נכניס אותו לטלפתיה, יאללה, נו. 10 דקות. אז כולכם יוצאים לחוצה? לא, לא צריך באמת לצאת, הוא רק צריך לפתוח את החור. תכלס רק אברוס צריך לצאת. כן, אני יוצא. אוקיי. סקול יוצא החוצה, מסתכל עליך, והוא במבט שואל כזה. אתה... הוא היה מעודד את החרקים מול הסקולפורט. אפשר לדעת כמה חרקים הרגתי, אני רוצה לזקוף את זה לזכותי אחר כך מול החברה. גוד, כן. אז הוא ככה פשוט עומד שם, ומסתכל עליך, ונראה שיש איזושהי הבנה בעיניים שלו, או אולי מאחוריהם, והוא לא מתנגד ללחש, ואחרי זה פשוט שומעים אותו אומר, בוס אומר, הוא ככה מצביע על צל, מסתכל עליו ישירות, בוס אומר, ניסיון יפה, כל הכבוד, עכשיו תסתלקו מפה. אני מסמל לאברוס. אני מניח שה... הלך שמחזיק שער. כן. אתה יכול לעשות לו דיספל, אבל הלך שמחזיק שער. לא חושב שאתה מדבר עליו? תגיד, רגע, אז אתה עכשיו צור של התולעת הלבנה היפה? אני משרת את הבוס. הבוס זה התולעת הלבנה היפה? מה? אתה משרת את הבוס מאז הפעם הקודמת שפגשנו אותך? אני משרת את הבוס כבר זמן. ופגשת אותנו לפני שירת את הבוס? כן. שיר אומרת לאברוס לאוזן, שיר אומרת לאברוס בלחישה בפה שלה באוזן שלו, תגיד, כשהרבצנו ליצורים כמו דג מקודם, הם לא חזרו למצב רגיל? אולי נרביץ לזה, יתפקן אותו?
אתה רוצה לעשות קוגניטיבי קריסט? תקשיב, זה פעל עם הסקייל פיש שנלחמנו בהם. זה גם פעל מול הוקאי, אבל זה לא בכך עובד מול הלחת. היא מסתכלת על קיירו. קיירו. היא עכשיו אוכל שלך באוזן. כן. אתה יכול לנסות לבטל את הקסם? אם זה קסם? זה יכול להיות? נראה לכם זה בכלל קסם? שנייה רגע, איזה קסם? דיספל מג'יק על המיינד קונטרול של האבוליף. אני אשים אתכם רגע פה כדי שתראו, למרות שחלקם בבור. כן. את עולה את הלבנה שולטת על החבר שלנו. חכי רגע אחד, אני חושב רגע. אברוס, קיירו, זה נראה לך כמו קסם או לא? תעשה דיספל. הבעיה שזה ייקח אחד מהספל סלוט שלי, אלא אם כן אתם רוצים... לא נורא, תעשה דיספל. אנחנו נביא לך לחכות שעה. בסדר. אני חייב לומר שכן, אנחנו מתלחששים מול... כן. הולכים להיכנס לקומבט היום? אוקיי, אני מטיל דיספל מג'יק רמה 5. זה כבר לא נראה לי שהיום זה יתקרה. אוקיי. לא היום, לא היום שחקנית, היום משחקית. אז בוא נגיד זה ככה, את רואים ככה את קיירו ככה, קיירו מתחיל להטיל את הלחש, רואים ככה את האתים ככה מסתכל על כיוון קיירו, לא נראה לי כאילו זה מפריע לו מה שהוא עושה, הוא לא מנסה לעצור אותו, ואז קיירו פשוט ככה משלח את הלחש, לא נראה שהאתים אפילו מגיב או אומר משהו, ואז הוא פשוט ככה לרגע נראה כאילו מקשיב למשהו אחר, ואז הוא אומר, בוס אומר ניסיון יפה, זה לא יעבוד. אתם לא מוכנים ללכת, עכשיו זה זמן למות. אנחנו הולכים. אנחנו הולכים מהר. סקרול רץ אליו, עושה לו ככה עם הידיים, כאילו לסוד לענק. כאילו מה? לא, לא. סוד לענק. אל תהיה את החבר שלנו. לא, לא, מטר 20. אז הוא עושה לענק כאילו קופר סוד. לא, הוא כבר חמרית בנשקים שלו. זה... כן. שיר קופצת לב... שיר כנראה תנסה לקפוץ לבור. אל תערבו את החבר שלנו, היא אומרת לכם בראש. כל מה שסקול מנסה זה לגעת בו. נוגע בו ברגל. בוא נגלגל יוזמה. כאילו, אירן כן גלגל לו אחד. כן, זה הגלגול נוראי. טוב. שירו לנו, תערכו את החבר שלנו. כן, אנחנו מנסים לשמור עליו פה. חסר לי פה את סקרול, כן. סקרול. קיירו טיל דיספל מג'יק, זה לא עבד. לא, לא, קיירו יכול לעשות עוד משהו, כי אחרי זה הוא התחיל להגיב. אוקיי, אני מחכה לסוף סיבוב, תוקף אותו אם הוא תוקף אותנו. סקרול. סקרול רץ אליו ונסה לגעת בו. מה אתה עושה? נוגע בו קודם. גלגל אטאק עם דקסטריטי או סטרנגת, מה שבא לך? אתה לא מטיל לחש פשוט? אני מטיל לחש. אז תגיד את זה לחשתם. אבל הוא מנסה לגעת במישהו שלא בכך רוצה שיגעו בו. אז כמה זה כל כך overrated? לא כל אטאק ספל פה דורשים ספל אטאק, אירן. אני חשבתי שזה מה שהוא ינסה לעשות. אבל עדיין, הוא מנסה... הוא מנסה לגעת מישהו שלא רוצה שיגור. אז אם הוא יחכה שנייה, אז יהיה לו עזרה לעשות. זה יהיה... אתה פשוט תגלגל אנלם דטק, כאילו זה איך שאתה רוצה, סטרנגת דקסטרטי עם מה שבא לך. פשוט סטרנגת דקסטרטי עם הפרופישנסי. אולד אקשן. חכה, תקבל עזרה. אני אחכה לקבל עזרה ואז... יגדיל את זה. אנר מטק? איך אני אעשה אנר מטק? שתי גלגל דקסטריטי הוא אמר ותוסיף פרופישנסי למרות שזה בדרך כלל גם סטרנק. רגע, זה לא יהיה כבר ספל אטאק אירן? לא, זה... אני לא יכול לגלגל! פשוט לא יכול לגלגל! אני אמרת לך כאלה עזרה! אני פשוט... רגע, אמרת שאתה רוצה לחכות לעזרה או לא? כן, כן, אני רוצה
כן, אבל אני לא פשוט לא מצליח לגלגל גם אם החיים היו תלויים בי. אוקיי, אז ניתן לך את הגלגול עזרה עוד רגע כשיעזרו לך. מה עבר עושה? הבור פתוח? כן. כן. אברוס נכנס לבור. אוקיי. שיר. שיר על המטטה שלה, תעוף לכיוון הענק הנחמד, תסובב את המטטה עם הזרדים לתוך הפרצוף שלו, תנסה להציק לו, לעשות aid לסקרול, ותעוף חזרה לתוך הבור. help. הוא יעשה את הקו הפוטנטי. גודלה. למעט הוא לא יכול לעשות את הקופוטנטי כי עוד התורו. רגע, שנייה, אם הוא עושה את הקופוטנטי... אני לא שם את מלדי כי עדיין לא שיגרתי אותה. אתם רוצים רגע להקשיב? אם הוא עושה את הקופוטנטי זה מפעיל את הרדי אקשן שלי. לא, הוא לא עושה את הקופוטנטי כי טכנית אין לו עדיין ריאקשן. אוקיי, אז שיר עושה אייד בשביל סקול. אוקיי, אז סקול גגל עוד פעם התקפה. רגע. אירן, אני רוצה לומר שזה לדעתי אמור להיות ספל אטק. לא בדיוק, כי זה... לא כתוב את זה שום דבר, אתה רק מנסה לגעת, אבל מנסה לגעת משהו שלא רוצה לגעת בו. כן. אתם שומעים אותי? כן. עכשיו שומעים. דבר בבקשה מחדש. אם אתם שומעים אותי, אז אני מאוד אשמח to try and stun it. רגע, אבל קודם סקרול עם השורות. מה אמרת כי היית מקוטע לחלוטין? Dexterity או Strength עם Proficiency לבחירתך. Dexterity, Proficiency זה פלוס 3, נכון? זה פלוס 6. 4 ו-2, 6, כן. אתה... הוא מנסה לדחוף אותך, אבל אתה מצליח איכשהו באמת לגעת באור חשוף. אתה... channeling your great restoration power into him, הדיימונד דאסט בעל שלך מתנדף. זה הביד. זה המה? הביד. נקלס. זה נקלס הפרביז, אוקיי. אז פשוט ככה אתה... נו, הגולה. חרוז. משחיר כזה לרגע, ואז אתה רואה אותו ככה, הוא בדיוק מרים את הגרזנים שלו עליך. ואז הוא עוצר. אתה מפתיע לחלוטין. הלו. אולי צריך לעבור שרת. כן. בואו נעבור לרוסיה. רגע. לא. אני לא מוכן להישאר פה, אתם יודעים מה קרה לנעמה. לא נעים. אוקיי. יורופ. תודה רבה. יורופ יותר טוב? יורופ נראה לי יותר טוב, אז כן, אז תירד בבקשה מחדש? כן, אז סקרול מצליח לגעת באור חשוף, החרוז שלו משחיר לרגע, ואז רואים ככה את ג'יבר ג'אבר מרים את הכלי נשק שלו, ואז הפרצוף שלו מתעוות לרגע, ואתם שומעים אותו כזה, לא, יא, וול! ואז הוא ככה מסתכל עליכם, ואומר, מה קורה פה? שיר אומרת לו בראש, אני שרטתי לך את העיניים עם את התה, והלטאה הלבנה הגדולה השתלטה עליך. ואתה צריך להגיד תודה לסקרול כי הוא הציל אותך. תודה, מסכה, פונק. יש לי שאלה, זה הולך ככה. כשיש מקק בבית אז אפשר להשפריץ K5000, 8000, לא יודע מה זה. ואז אם אתה משפריץ את זה על המקק עצמו, זה אמור למוטט לו את העצבים. אז אם סקרול יחליט לעשות greater restoration על האבוליס, מה יקרה? לא הבנתי. הוא ירפא אותה, הוא יחזיר לנקודת exhaustion, ירפא אותה באיזה מצב שקשה, יוריד charm, petrified curse, או attunement ל-cursed item, או יחזיר לאביליטי שירד, או maximum hit point שירד. כן. אוקיי. אלון, אתה פה? שחר, אתה פה? כן. אוקיי, אצלי אתם שחורים. הפך שחור כאילו. סקול עושה ככה, כאילו.
איזה לטאה? מה? אני לא זוכר. צא מהיער, בינתיים זה מסוכן, אנחנו נקרא לך כשתסיים. אבל יער זה בית שלי. אנחנו נביא לך חבית עם דגים. רגע, אנחנו משאירים אותו עם שלד. איך קוראים לו? מה? קוראים לך? אני ג'יבר ג'אבר, לא זוכרים? לא, אנחנו זוכרים, אנחנו רצינו להגיד, לשמוע אותך אומר את זה. אני ג'יבר ג'אבר. תודה. אני אומר לקבוצה, תגידו, אנחנו לא רוצים את העזרה שלו בקרב, הוא די חייב לנו טובה עכשיו. אגב, כשהוא אומר את זה, הוא ככה מצביע על עצמו, ראש אחד אומר ג'יבר, ומצביע על עצמו עם יד השנייה, ראש אני אומר ג'אבר. אני רוצה בבקשה להשאיר אותו עם שלט שכתוב עליו ג'יבר ג'אבר, the friendly etin, approved by... עדיין לא מצאתם שם לחבורה. צל, אני לא מבין, אנחנו לא רוצים להיעזר בו בקרב, הוא חייב לנו טובה, הוא נראה שהוא מוכן. אתה לא רוצה שדבר... דבר זה השתלטו עליו תוך שנייה. לא, זה גם נכון. השיר שאלה טוב, איפה האלכימאי? האלכימאי עדיין במקום שלו, עד כמה שאני יודע, במערה שלו, פה מצביע מערבית לכיוון היציאה הזאת. אתה רוצה לבדוק אותו? לא משתמש לחשים, בזבוז! אני רוצה לעשות שורט רסט, אנחנו לא יודעים מתי נתקל בקרב. ללכת על בטוח אני חושב, כי אנחנו נלחמים לידה בולית. בסדר, נחכה. נשמח להתחבא וליהנות משירותי השמירה של ג'יבר ג'אבר. ערן? כן? כמה זמן לקח לסקול? לצא לעשות את כל הראוטינג של היצורים ולשרוף אותם בסקולפורט? כמה שעות? אני חושב שאפילו לא שעה במהירות שהוא זז. לא שעה, סבבה. רציתי רק לוודא אם אני משיג משהו לו. כן, time of day... morning. טוב, סבבה, אז יאללה, אנחנו עושים short rest. כן. אתם רואים את התמונה שלי? זה מה שאני עושה. רגע, אתם רוצים שהוא יישאר או אתם רוצים שהוא ילך? אנחנו מעדיפים שהוא... עדיף שהוא לא יישאר ביער, כי אז הוא יכול להשתלט עליו שוב, שהוא יתרחק מהכוחות של האבוליף. נגיד לו... נשלח אותו ל... או, רגע! אנחנו נותנים לו קצת דגים מהחבית. הוא ככה מסתכל על החבית שלכם, מרים דג אחד. פטריות, יותר טוב. אוקיי, ואנחנו... אנחנו נעשה פה שורט רסט, ואחרי זה אנחנו נשלח אותו לחופשה. איזה חופשה? חופשה משפחתית מפנקת. יש מקום גדול עם חדרים גדולים שאתה יכול לשחק בהם. ויש שם אפילו בגברס שאתה יכול לאכול אם אתה רוצה. יש שם עצים ופטריות? לא, אבל אנחנו נחזיר אותך לפה. כן, כן. אם אתם רוצים לשלוח אותו למחסה הזאת, כן, יש שם פטריות. יש שם פטריות, כן, יש הרבה פטריות. אוקיי, לאן ללכת? אני אסביר, אני אראה לו את הדרך ואני אחזור מהר. יאללה. אתה גורם לו לעזור לאנשי דג כאילו על אותו מערה? קומפלקס? לא, אין לו שם פטריות. לא, יש למעלה במחנה של איזה פטריות. איפה שיש את היער פטריות, לשם היא תיקח אותו. אוקיי, אז שיר מובילה את האתין הנחמד למעלה לקומה 3, ומראה לו איפה שפטריות, ובזמן הזה, כשאתם מתארגנים רגע ל... היא אומרת לו, תישאר בטוח, אנחנו נחזור, אנחנו ננקה לך את הבית, שלא יהיה לך שם יצורים רעים שרוצים לאכול אותך. בזמן שאתם מתארגנים למנוחה, אתם רואים ככה מאחורי הסלע מגיח האלכימאי שראיתם, ככה מסתכל, הוא ככה נשען על הסלע כזה בנונשלנטיות, אז חזרתם. אז תגיד לי, אתה והתולעת הלבנה. אילון. מה היחסים? הוא אומר לי מה הוא רוצה, ואני הורג אתכם. הבנתי. אלא אם כן אתם רוצים ללכת עכשיו. הוא רגע, לא מבצע את מה שהבחור אומר. אלא אם כן אתם רוצים ללכת עכשיו, זה גם בסדר.
תגיד לבוס שלך, אוקיי, שיש לנו כמות בלתי נדלת של greater restoration. אני בעד באופן של... אני נצמד אליו, לא לא לא, הוא לא זז ממני מילימטר. אבל בכל מקרה אני אומר שאני בעד כאילו לצורך כאן לפני שהם מתחילים לקרב. אירן, תסתכל במצלמה שנייה. אני לא רואה אותך. שנייה. אני עושה לו ככה. אוקיי, אבל הוא עדיין ככה מסחיל סויר, אני ממש מחזיק אותו. אני מסתכל על הסקולר רגע ואומר לו... Let's stand the bastard, כאילו אנחנו... בוא נעשה אותו. אתה אפילו לא אומר את זה בכל. אוקיי, I stand him. גרגלו initiative. מה נסגר עם האינישייטיב שלי היום? על הפנים. נראה לי הראית לנו פרה כשאתה לא רוצה שנראה. כן, לחסי על הכפתור לא נכון, אבל זה בסדר, הוא כנראה יהיה בין הראשונים וזה מה שהוא עושה. אז אנחנו מניחים שהבן אדם שפגשנו כבר לא שם, נכון? שאלה. אז זה אחרי שעשינו את השורט רסט, נכון? לא, הוא מפריע לכם בהתחלה. אוקיי. טוב, אז תורי? כן? טוב, אני מטיל עליו הולד מונסטר, סתם בשביל הקטע, אני אומר שאני יכול להטיל עליו גם הולד פרסן, ולמה לא? אתה מטיל עליו הולד מונסטר או הולד פרסן? הולד מונסטר, כי זה עובד גם עלילה. יותר חזק. זהו. הולד מונסטר זה על מטרה אחת, פרסן זה על כמה. אם הוא רואה אחת, למה שאתה פרסן? אני שואל, זה הכל, שאני שואל. לא, אז זהו, אז אני אומר, אני עושה מונסטר, כי לך תדע אם הוא באמת יומנאיד או לא. ואין לי סיבה שלא להטיל את זה, אז כן. וויזדם 18. כן, כן, אני זורק את הקסם. It is held. Paralyzed. בבקשה, תהנו, כולה שלכם. בסוף תורו הוא יטיל את הסייב שוב ומצליח. יש לו אדוונטג'? כן. יש אדוונטג' אבל זה תורו, תור סקרול. אתה זוכר שמישהו מסוים ניסה הצליח לך את כל ההצלות שהוא גלגל 20 20 20 20 בקוביה? כן, אבל נראה לי מה, בגלל שלא זכרנו שלסקיל שלי אין לו אדוונטג'. נכון. קרון מסתכל עליו ויעשה Path to the Grave. דאון. זרוק את זה ונעבור לצל. צל will hit him and then he will hit him again and then he will hit him again. לא התכוונתי ללחוץ על האינישיאטיב, תחזיר אותי חזרה למה שהייתי קודם. אתה באותו מקום, זה לא נורא משנה. סבבה. תמציא לי מספר כדי שלא נתבלבל אחר. אתה יכול לשנות את זה בעצמך. כן, זה 9-2. שאלה, אני יכול לעשות את זה כ-ready action? את מה? כן, זה action שאתה יכול לעשות, לא? כן? אוקיי, אז אני עושה ready action לזה ש... כי... עם כל הכבוד למנק עושה הרבה תקיפות, אבל נזק נקודתי, קטן. אני רוצה מישהו שעושה תקיפה אחת, אבל... אז אתה מחכה אחרי שצא לסיים, אוקיי. סורי, אבל... הכל טוב, הכל בסדר, 20, לא 26, 20. כן, זה פוגע. אוקיי, אז קח גם את זה. קח גם את זה. סקסיד. אוקיי. טוב, אז אנחנו נלך על אלארמד ראשון. אוקיי. 24. פוגע. רגע, התכוונתי להוריד את זה, וכך גם את זה. מצליח. אוקיי. כך גם את זה. וכך גם את זה.
שורף את כל הקי פוינטס, אוקיי. שורט רסט. צליח. God damn you woman. בסדר גמור. כן, מחרתי שלא. אז זהו. טוב, אדרוס. Pass to the grave. אוקיי. אוקיי. יש פה חושך בכלל? כן, יש פה חושך. סבבה, 24 סייקיק. אתה יודע מה? כן, אז גלגל יוזמה. אני מניח באיזושהי נקודה, פשוט אומרת, או, חברים שלי צריכים אותי, פשוט תמשיך פה צפונה, תעקוב אחרי הריח. לא, היא תגיד לא תחכה לי. תגיד לו תחכה לי. אברוס, זה התקיפה היחידה שלך? או יש לי תוספות לדבר הזה? 24 כפול 2 זה הרבה. אתה מיוט. אתה מיוטד. זה יש לי 2 וזה התקיפה שנייה, 17. לא, זה לא 24 ו-17 באמת, זה 48 ו-17. לא, זה גם לא. למה? All of the attackers damage. Nice. זה לא for the attack? רגע. 30, 41, 82. The next time you're an ally hits the curse creature with an attack, זהו, the curse ends. אז זה 48 ועוד 17. 65. אוקיי. תור קיירו. אוקיי, אני פשוט משתמש באקשן להשתמש באחד המטות להחזיר קסם, סוף טוב. אוקיי. רגע, ובעצם אני קצת זז אחורה, כי אין צורך שאני אהיה מקדימה. אתם רואים שהוא מתחדש קצת. ו... פול לא פה. פול לא פה. הוא לא פה, הוא באתר. אוקיי, אז הוא לא פה. כשאתם עושים ככה, מה מעניין שהוא יעשה? הוא נעלם. לא, הוא לא. קאונטר ספל? לא, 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 פשוט איפה הוא, אני רואה אותו. אתה רוצה לעשות קאנטר ספל? כן. אוקיי, תזרוק את הלחש והוא לא נעלם, הוא כזה ככה... שט! אז כזה... רגע, אני הייתי רואה אותו בכל מקרה. כן. אבל הם לא. כל מסתכל עליו שהוא מסתכל ימין על שמאלה ולא מבין, ועושה לה... זה היה אקשן? שנייה, זה היה אקשן, יש לו בונוס אקשן מעניין, אני חושב שלא. כמה שאלה דבינטי יש לסקרול לבין? שניים. אז לא, הוא יישאר שם, תור סקרול. יש לך עוד שאלה דבינטי אם אתה רוצה. יש לי ארסנל רכשים ושינונים מיקים. אל תבאס וזה לא כלום, תעשה כן טריפים, לא משנה. שאלה דבינטי מתחדש במלוכה קצרה. תסתכל כמה נזק עשית בשאלה דבינטי הראשון. אתם יודעים מה? למה? ספיריטואל ופנס הוא ל-10 דקות. אם אנחנו מותקפים, הוא עוד יעמוד. גם נכון. אוקיי, אז אתה רוצה את הפול הרדיואקטיבי. גרדיאנס או ופן? גרדיאנס, זה לסדר. אתה מטיל ספירט גרדיאנס או ספירט של ופן?
אוקיי, תן לי את האילון. ותור שיר שנגיד שהיא עכשיו נמצאת פה. עכשיו, זה סוף התור שלה, כן? עם הדעש. כן. סבבה. צל. פאפ פאפ. כן, בוא נעשה את זה. זה פגע, אז אתה מקבל גם את זה וגם את זה. אוקיי. קון סייב. וואו. אני מניח שזה לא פגע? זה לא פגע. Alright, flurry of blows, unarmed ראשון, unarmed שני, בראשון אני גם עושה לך את הדבר הזה. לא. ובשני אני עושה לך את הדבר הזה. כמה מפתיע. ערן, אפשר את הגלגלים שלך בבקשה? אתם רואים אותם? הם בצ... לא, אני רוצה להשתמש בהם. אתה מתלונן על הגלגל? אני רוצה להשתמש בהם. לא גלגלתי מעל 15 מהתחלת השנה. בבקשה, זה היה התור שלי. אברוס. פאפ פאפ. זה אחד. אם זה יצא. יום יבוא וההתקפה תשלח. יום יבוא וההתקפה תשלח. אני עוד לא רואה? זה כמוני. עכשיו אני רואה. אנחנו כאן בוא נשמעים את כולם וזה יקפוץ ברגע ב... לא, השני לא. חבל, השני היה אחלה לזה. אוקיי. קיירו. קילים, קילים. טייק איז סול. קילו. סיינס, קילים. אני מתלבט בין להרוג אותו לפשוט לעשות לו פרל אליי, טוב נו יאללה, מה נהרוג אותו. בסדר, יאללה, נו, אני רצח את המילים. מה שמעניין אותי זה שלא ניסינו להציל אותו, אבל את העתים כן. העתים הוא חברותי והלכימי, פחות. אתה היחיד שיכול להציל אותו, כן? אני לא. קיצר, קילם. Only you can save him, סקרול, only you can save him. זה דוחף אותו לכאן. כי שניהם פוגעים. זהו? זהו, מת? גרד לי בבית שחי, מה אתם רוצים? לא, הוא לא מת. אוקיי, זה התור שלי. בתורו הוא מתחדש עוד קצת? אנחנו לא רואים את ה-HP שלו, אה, סבבה, בסדר. זה לא ממש קצת. אז הוא פשוט בא לכאן ואומר... מאסטר רוצה שתלכו. הוא נכנס לספירט גרדיאנס? לא, הוא נשאר בדיוק בחוץ. הוא יכול לספירט את זה מפה אם הוא רוצה, כי הוא בכל מקרה לא תפס את קיירו. והוא מטיל על כולם פיר. קאונטר ספל! לא פיר. אוקיי. הוא ככה מסתכל על אברוס, הוא כזה... אתה מעצבן במיוחד. I fear not! סקול. 1, 2, 3, סקול מגיע אליו. הוא יצא מיד... קצת בעייתי, לא משנה. האלה שלי לא משפיע עליו, כי הוא לא סיים בתור ולא התחיל בתור. כן. הוא נכנס פעם ראשונה בתור. לא, זה אמור בתחילת תורו. כן, אבל בתחילת תורו הוא גם לא היה שם. נכון. ממש הוא העיף אותו החוצה. סקרונבן ממש מוצבן עליו. להתעסבן על קיירו. לא, לא, הוא מסתכל עליו, מעוצבן עליו, ונותי בלחש מוצבן. כן? לא? לא. שם לא עובד אם אתה מת, נכון? מה? סקול, סקולי
לרפא אותו הרבה יותר זול אוקיי מה סקרול עושה? משהו שצריך לגלגל DC או משהו שאני צריך לתקוף אותו? בחירה שלך לא רציתי לעשות את עצמי עדיין רציתי לחשק את עצמי Inflict wounds 20 פוגע 14 נקרוטיק אוקיי שיר שיר זזה 4 קוביות ראשונות לפה עוד 4 קוביות לפה היא רואה מבעיב טיפה מפחדת מזמן שהיא רואה שיש מסביב לסקרול יש לה עוד 2 כלומר היא זזה לפה למה את מפחדת מסכינים מעופפות בצורה של נוצות? כי יודעת שהיא לא הייתה ליד סקרול כשהוא הטיל. אוקיי. היא בטווח ואומרת, אישרה לו. אישרה לו. עם כל פעמונים. חסרים לו חיים, נכון? כן. כן, אוקיי. מה? זה טווח של 60 פיט. אין... 60, לא, נכון. אין טווח. הייתי בטוח שעמדתי בול בטווח. אז בדקת את הטווח? אוקיי, כן, לא משנה. היא אז תעשה דש. היא תגיע לפה עם דש. שיר שמעת בטלפתיה. שיר שמעת בטלפתיה. לא, הכל בסדר פה. הוא גרד אותנו קצת, זה לא רציני. תגיד היתין. צל. שתיים, שלוש, ארבע. אני מתאר, איך שאני מתאר לעצמי זה קורה, זה פשוט, צל פשוט רץ קדימה, תוקע לו לך את הסכין בתוך הכלוב צלעות, הוא פשוט ככה מסתכל למטה, תופס את היד שלך, תופס את הצווארון שלך, מושך אותה אליו, אותך אליו, ופשוט אומר, פשוט ככה, ופשוט ככה, אני סיימתי. אבל הוא עוד לא, והוא פשוט נמס לך בידיים, ו... אני בעד שכאן נסיים. כן, ואז אתה רואה שהוא פשוט ככה הופך למין בלוב כזה ירקרק גדל וכזה, מין צפרדע ירוקה כזאת. אוי לא, צלעת. טוב, אז שיר תחזור להראות לעתים את הדרך לגינה. סקרול כזה, התחיל... הם בזה זה מזל שעשיתי הולד מונסטר, לא שזה עבד, אבל זה הייתה פשוט איזה יופי שידעתם שהוא לא היה חבר כל הכבוד לכם כן, ידענו שנייה, יש עליו, באמת, אנחנו נסיים פה, תקבלו את השורט רס שלכם צריך להיות עליו כמה דברים אני רוצה לקחת ממנו דברים, כמובן זהו, בוא נראה מה יש עליו תעתין כמובן אירן, אז אם אתה מוכן לשים תעתין ב... שחר, ביטלתי שני לחשים שלמים אני יודע, זה היה כל כך מיותר אין עליו אין עליו משהו מיוחד, אז בואו נגלגל individual treasure level 8 אברוס, גלגל קופסר לך אגב, אירן, באיזה ג'נרטור אתה משתמש? באיזה מה? ג'נרטור לטרז'ר אתה משתמש דונג'ון אז אתה מוצא, עליו, אתה מוצא עליו שקיק שכנראה לו עסקים מוצלחים מהמכירת שיקויים שלו כי זה מה שאתה מוצא עליו מי מכר שיקויים לעזאזל? לנו! הוא מכר לנו! אמור להיות הכסף של אותה הרפקה עדיין עליו הוא עושה עסקים עם אנשים אחרים, לא הייתם פה כמה איזה שבוע שבועיים אוקיי, אז אנחנו נסיים פה ואני אוריד מסקרול את ההילה כי אתם עושים מנוחה וזהו נתפוס את הפליירס נתפוס את הפליירס ותעביר אותם לסטארט פייג' אוקיי אני עכשיו רק אעדכן את הפורטבל הול בטרולו
אני צריך לזכור שגם לי יש אינספיריישן להשתמש בזה. בסדר, היה לו מג'יק רזיסטנס. אתה לא צריך אינספיריישן, אתה מגלגל יותר מדי טוב. אני חושב שמגיע לעידן על הראוטינג הנפלא שלו. כן, אני מסכים. על מה קיבלתי מה? אינספיריישן על התרגיל עם... על להשתמש בסקולפורט בתור נשק. איזה יושבי. כן, אני חושב, הרעיון המקורי שלי היה דווקא לקחת אותם לתוך ה-Heart of the Mountain. אז שסקרול לקבל אז אינספיריישן. סבבה, סגור. סקרול לקבל אינספיריישן. יש לך ארבע כבר? כן. אוקיי, אני מעתיק עוד אחד בשבילי. יואל, תשתמש בזה, זרוק אותם. אני יכול להשתמש נגד בלבולים שלך? לא, זה רק שאתה מגגל קוף 20 של attack roll, saving throw או build check בשבילך. בקצב הזה אני לא צריך לדאוג מגלגולים מיוחדים. רן. כן. לא מצליח. For the sake of beginning next session. כן. האם אנחנו יכולים להגיד עשינו short rest? כן. כן, הוא אמר. הוא אמר עשינו short rest והעתין בפטריות. ייי, יש לי עדיין דברים. מרן? כן. היא משאירה להעתין גם שני רע של יתר ביטחון. היא אומרת לו, אם תהיה רעב. בכל זאת, אם את מובילה אותו עד היער פטריות, שכרגע כבר הכל נשם נטוש, אז הוא ככה מסתכל על הכל, מסתכל על הרשן שלך, אני בטוח שזה יותר פעמים, פשוט ככה שובר איזה חתיכה מהפטריה, ככה... אה, נכון, גם העכברו שלי אוהב את זה. טוב, יאללה חברים, אני צריך לזוז, ביי כולם. אוקיי, להתראות. ביי. אירן, אנחנו על דיסקוס זריז לגבי... רגע, אני חושב אנחנו... גם משתפר מגיע לה... שנייה, אני רק אסיים את הסטרים, אני רק אגיד ש... זה היה מאוד נחמד, היה... כן, היה כמה קרבות פשוטים, לא, זאת אומרת, היה קרב פשוט, לא יותר מן המסבך, הקטע עם הגייט רסטוריישן על הבן אדם הנכון זה ממש יפה, זה פתרון מצוין של קרב, וכמובן שראיתם שהם משתלטים על... שאילון משתלט לאנשים על המוח. חוץ מזה, אני רק אגיד שאם אתם מכוונים דוח לאילון במשחק, במפגש הבא כדי לחסל אותו, זה הולך לקרב רציני. כן. זה לא בעיה לעשות לו נזק, זה בעיה למצוא. בזאת אנחנו נסיים. לילה טוב. לילה טוב.